קוראים לי נחום שגיב, אני מקיבוץ פלמחים, דוקטור לארכיאולוגיה, מרצה גם להיסטוריה, עוסק בצורה מאוד אינטנסיבית בהדרכות והרצאות והוראה כל הזמן. תראו, במצדה יש היום כמה וכמה דגמים. זה הדגם המקיף, הכולל את הסביבה כולה, וזה יתרון גדול כדי להבין איך היא ממוקמת, ומה מאפיין את הטופוגרפיה, ואיך זה משפיע על, ואיך זה השפיע על מצדה בעבר ובהווה. מצדה היא הורסט. הורסט זה גוש שהוא רם מעל פני הסביבה, בגלל פעילות טקטונית, ולא חסרה כאן פעילות טקטונית. אז הנה הגוש של מצדה ששטחו 80 דונם, ובפעילות טקטונית כזאת הגוש נותק והוא רם מעל פני רמת המדבר, ונוצר מה שנקרא מצוק העתיקים. בכל מקרה, לפי תיאורו של יוסף בן מתתיהו, כבר החשמונאים, או יונתן החשמונאי, יונתן כהן גדול, הקים ביצור על מצדה. זה לא צריך כל כך להפתיע, כי באמת יש שורה של ביצורים במדבר, שראשיתם בתקופה החשמונאית. אם זה הורקניה, אם זה סרטבה, ואם זה דוק, דגון, אם זה קיפרוס, וגם מצדה, וגם מחבר בעבר הירדן. שם גם היו יהודים? כן. בהחלט כן, בימי הבית השני זה יישוב מאוד מאוד צפוף וגדול ומשמעותי. כן. אם כן, כבר חשמונאים, או יונתן החשמונאי, הקים ביצור על מצדה, ומי שחידש את הביצור לימים יהיה הורדוס, כמו את שאר מבצרי החשמונאים, הוא שיקם ובנה מחדש, ולמעשה על מצדה לא שרדה ארכיטקטורה חשמונאית. אולי כמה בורות מים, ואולי קצת נמצאים קטנים. אז כל מה שנראה היום על ההר, יש שייך בתקופתו של הורדוס, קצת מתקופת המרד, תוספות שונות, וכנסיה מהתקופה הביזנטית. העניין הוא שהורדוס הקים או שיקם את מצדה, הוא היה מודע לבעיות של אספקת המים. כי בראשית דרכו לשלטון, שהוא ברח מירושלים, שנת 40 לפני הספירה, עקב כיבושה של הארץ על ידי פרטין, אני לא יודע כמה אתם מודעים, היה כיבוש של שנים אחדות בין 40 לשנת 37 לפני הספירה. ולמעשה ההנהגה שנתמכה על ידי הרומאים חוסלה או נפגעה. אח שלו פצע להתאבד, הורקנוס שעמד בראש העם היהודי ונחשב להיות כהן גדול, אוזנו נחרטה, והפרטים מינו כהן גדול את מתתיהו אנטיגונוס נצר לבית חשמונאי, והורדוס ברח עם משפחתו מירושלים ושם אותם במצדה, והם סבלו מבעיות קשות של אספקת מים. 800 איש מבני משפחתו והמקורבים שהו במצדה תקופה מסוימת ונקלעו למצוקה של מים. וכשהורדוס חזר הפעם כמלך, בלי שתיארתי את כל המסלול שהוא עבר, הוא הומלך על ידי הרומאים, ולא נחשב שליט לגיטימי על ידי היהודים, כי הוא לא מבית דוד והוא לא מבית חשמונאי. כשהוא חזר, הוא אמר דבר אחד, אני הולך לשקם את המבצר הזה, ולדאוג לכך שתהיה לו אספקת מים יותר משוכללת ממה שהייתה קודם. והוא התבסס על נחל מצדה, כולם רואים? זה נחל מצדה. הוא אמר, אני אקנה כאן סכר, ואני אתפוס את 100 שיטפונות שזורמים רק בחורף, ימים בודדים בחורף, את המים
נזרים באמצעות אמה אל בורות שיהיו בצלע שכאן מולי או מולנו. 8 בורות במפלס הזה שאני מצביע, ויתפוס גם מים מהערוצים האלה שנקראים נחל בן יאיר, למלא עוד 4 בורות גדולים, וביחד 41,000 קוב שנאגרו ב-12 בורות. ואז אפשר יהיה להוביל את המים למעלה אל מצדה, למלא בורות על מצדה, ולהבטיח את קיומם של האנשים בכבוד וברווחה, ממש. ולכן הפרויקט הזה של חציבת 12 הבורות ויצירת מסלולי הליכה או עלייה לשיירות שנשאו את המים, זה פרויקט מימיו של הורדוס, והוא למעשה אפשר חיים ברווחה ואפילו בתפנוקים במצדה. זה דבר אחד. ודבר נוסף, ואני אחר כך אתן סקירה היסטורית מפורטת יותר, בעקבות השלטון המרושע של הנציבים שישבו בקיסריה, במאה הראשונה לספירה, עד פרוץ המרד בשנת 66, יהודים החליטו למרוד ברומאים, החליטו שאי אפשר עוד, וקבוצת מורדים שיוספוס קורא לה סיקרים, תפסה את מצדה, ואני אדבר עוד על הנסיבות ומי הם. כלומר, משנת 66 יש קבוצה של מורדים סיקריים, תפסו את מצדה כמורדים ברומאים. עכשיו, הרומאים לא טיפלו בהם, והם לא היו מעורבים לאורך הפעילות של המרד עצמו, לא שומעים עליהם. אבל לאחר כיבושה של ירושלים, וכיבוש בית המקדש, שרפתו בשנת 70 לספירה, נותרו עדיין 3 נבצרים שלא הניחו את הנשק. כלומר, הרומאים אמרו, אנחנו לא נרפה עד שנחסל גם את אותם גחלים לוחשות, והם היו הרודיון, ומחבר בעבר הירדן ומצדה. באמת הרומאים התפנו. החל משנת 71 כבשו את הרודיון, שגם שם היו מורדים. בשנת 72 כבשו את מחבר, ובשנת 73 או 74, ועל כך יש התלבטות במחקר, הרומאים הגיעו לכאן והטילו מצור שנמשך לא יותר מחודשיים או 3, אבל המצור היה כל כך יזום ומאורגן ונמרץ, שבאמת אחרי תקופה קצרה נכבשה מצדה, לאחר שחומותיה הובקעו. ולנצורים לא היה חסר מזון ולא חסרו מים, אבל מאחר שהובקעו החומות, אז גורלה של מצדה נחרץ. הדגם הזה ממחיש היטב את מערכת המצור הרומית ואת הפריסה של 8 מחנות מסביב, ואני אנסה להראות לכם. המבואה נמצאת בערך פה, וזהו נחל מצדה. הנה, אני מראה את כל התוואי שלו. המקום שממנו יצאנו. כן, המקום שאנחנו בו כעת. בסדר? זה נקרא מבואה. זה יוצא בערך פה בדגם. והרומאים שהגיעו לכאן, אמרתי, כנראה בחורף של 73 או 74, כי בקיץ זה טירוף להתקרב לאזור, בזריזות רבה וביעילות יוצאת דופן, הקימו דייק, הנה אני מעיר עליו, רואים? שמקיף את מצדה מטר אחרי מטר, 3,800 מטר של דייק, זאת אומרת חומה היא לא מסיבית במיוחד, גובה מרבי כ3 מטר, אבל היא מונעת בריחה, היא מונעת הצטרפות של תגבורת אפשרית. עשויה מקרשים? היא עשויה מאבני שדה, אבנים מקומיות. הם הקימו את מערכת המצור תוך 2 שבועות, והחיילים הרומאים מאומנים ומוכשרים לכל עבודה נדרשת, אם זה סלילת דרכים, אם זה חציבה,
אם זה הקמת גשרים או סכרים, הרומאים התמחו בכל זה כחיילים, זה היה חלק מהפעילות שלהם. הם הקימו את הדייק, שגובהו מרבי 3 מטר, והקימו 8 מחנות, אני אראה לכם כמה שניתן לראות ולהראות מפה. רגע, פה באזור הזה שסביב נחל מצדה 3 מחנות, ונראה אותם מלמעלה בצורה מאוד ברורה. למה פה 3 מחנות? מאחר והכניסה האולטימטיבית למצדה היא משביל הנחש. זה האזור של שביל הנחש. יוספוס כותב על שביל הנחש. הקימו עוד מחנה כאן, נקרא מחנה הרביעי או מחנה ד', נראה אותו במהלך הסיור. כנראה שמפה יצאו שבויים יהודיים להביא אספקה מעין-גדי. הקים כאן את המחנה החמישי, הנה הוא, וזה המחנה השישי, המפקדה של פלביוס סילבה, מפקד הלגיון העשירי. פה עוד מחנה שנקרא מחנה השביעי, וכאן מחנה שנקרא מחנה השמיני, וכל המלאכה הזאת הושלמה בתוך 3 שבועות בערך. בתוך שבועיים, הקמת הדייק והמחנות בתוך שבועיים, ואז הם התפנו בין 7,000 ל-8,000 לוחמים, חיילים רומאים, כולל כוחות עזר, כי זה יותר מליגיון. ליגיון זה רק 5,200, והם היו בין 7,000 ל-8,000, זה כולל כוחות ממדינות בנות ברית, שחייבות לשלוח סיוע. אבל עוד כמה אלפי שבויים יהודים שלפי הבנתנו הם הביאו אספקה מעין-גדי. בכל מקרה, לאחר אותם שבועיים, ומי שירצה להוסיף כמה ימים יוסיף, יגיד אני לא מאמין, נסתדר עם זה. במאמרים ובמחקרים הרלוונטיים מדברים על שבועיים. ואז התפנו לנסות להציב אל מצור שיבקיע את חומות מצדה. וכאן, שימו לב, הפרשי הגבהים בין הרמה לבין פסגת מצדה הוא פחות מ-100 מטר. בצד המזרחי 320 מטר. ופה הייתה שלוחה טבעית, כאן, אני מצביע, אני מקווה שכולם רואים, שלוחה טבעית שאפשר היה לשפוך עליה אפר בכמות לא גדולה, בתוך זמן קצר מאוד להציב אל מצור אחד, שהרומאים העלו אותו ככל הנראה מפורק בחלקים, הרכיבו אותו, בנו אותו בירושלים, הביאו אותו לכאן, או שבנו אותו בקרבת מקום, והעלו אותו תחת אש, אבל עם הגנה של יריות אור גדולות שמגינות מפני חיצים ומפני אבני דרדור. העלו אל מצור. אל מצור זה אל ניגוח. מתקן שיודע לקעקע את החומות עם מוט אדיר. הם העלו את אל המצור, הרכיבו אותו תחת אש והצליחו להבקיע את חומת מצדה. לאחר שהצליחו להבקיע את החומה, גורלה של מצדה נחרץ. את השאר כבר נספר במקום אחר, אבל חשוב להכיר את מערכת המצור על החלקים שלה, ועוד פרט אחד, זה מחנה המפקדה של פלביוס סילבה, מפקד הלגיון, ופה מצאו משהו שהוא לא אופייני למחנות רומאים, מצאו מחנה בתוך מחנה. כשעשו חפירות, כאן בתוך המחנה הקטן הזה, הפנימי, התברר שהרומאים השאירו כאן חיל מצב לעוד כמה עשרות שנים, בערך 40 שנה לאחר שכבשו את מצדה. אני אומר שהכיבוש היה בסביבות שנת 73-74, בחורף, או סוף החורף, ונשאר כאן חיל מצב כדי לשמור ששום יהודים לא יחזרו לכאן ולא יתפסו את הביצור הזה, את המקום. יוספוס מדבר על 967 סיכרים, הוא מזכיר רק סיכרים, אבל זה כולל משפחות וילדים. היום במחקר מקובלת הערכה שהיו כאן מורדים נוספים שהגיעו פליטים שונים, אולי איסיים שהגיעו מקומראן. עוד נדבר על האפשרויות האלה והמשמעויות. בכל מקרה, הדגם הזה בעיניי הוא חשוב, וניתן לעלות למצדה כמובן בשביל הרץ, הנזכר על ידי יוספוס,
יש עוד אפשרות לעלות, לא, שביל הנחש, סליחה, שביל הנחש נזכר על ידי יוספוס. הוא שביל, אמרתי, זאת הכניסה למצדה. בספק אם אפשר להיכנס בדרך אחרת, אבל יש אופציות. ויש שביל שמלווה את מערכת המצור ממש כולה, הולך לאורך הדייג, תופר את אזור המחנות, עולה ומטפס על המצוק ומגיע לצד המערבי, והאמת שהוא ממשיך עוד הלאה לכיוון הר אל-עזר. זה השם של ההר הזה, הר אל-עזר. יש אפשרות לעשות מסלול גם מהסוג הזה, בין אם בעלייה ובין אם בירידה. זאת חוויה מיוחדת בגלל כל מערכת המצור הרומי, שרואים אותה שלב אחרי שלב. כמה? 3 שעות, 4 שעות, תלוי כמה משקיעים בזה, זה לא סיפור. כל הסיפור של ההליכה זאת 1.5 שעות. אבל תלוי כמה משקיעים בדרך. יש לי שאלה, באיזה עונה של השנה כל הרומאים עשו את זה? אם זה היה באוגוסט עם כל השבועות שלהם? הרומאים ככלל לא נלחמים בחורף ולא נלחמים בלילה. אבל כאן לא הייתה ברירה, ואנחנו סבורים שהם נלחמו בחורף או בסוף החורף. זאת ההנחה, זה לא תואם בדיוק את ההסברים של יוספוס. החוקרים משוכנעים שהם לא הגיעו לכאן בקיץ ולא נלחמו בקיץ כדרכם, אלא דווקא בחורף, כנראה סוף החורף. איך הייתה כל הלוגיסטיקה שלהם? להביא מים כל יום לכאן? שבויים יהודים יצאו כנראה מהמחנה הזה, המחנה הרביעי, הלכו בערך 18 קילומטר לעין גדי, בשיירות שיצאו באופן סדיר, אולי אפילו בלילות, אבל באופן סדיר יצאו לעין גדי, הביאו גם מים וגם מזון. נכון הוא שבנחל צאלים שיותר קרוב יש נביאות קטנות. אין ענבה ואין נמר, אבל הנביאות קטנות והן לא מספיקות ל-11 או 12 אלף איש שהיו כאן ביחד עם כל המערכת. אם כן, כל המצור נמשך בין 2 ל3 חודשים, וזו דעה מקובלת היום במחקר, וזה דגם מאוד חשוב, ומכאן אנחנו יכולים להתחיל את הביקור במוזיאון. לפני שעולים למצדה, מוסיף פרטים בסוגיות שונות בתחומים פתוח, רק נהיה יותר בשקט. פתוח, ואני יכול להגביר. יש טעם לתת איזה דברי מבוא ולנסות ליישר קווים ולדבר על בעיות של המחקר ואיך אנחנו מבינים היום את מצדה, איך נוצר מיתוס מצדה, האם המקורות שלנו אמינים. וזה הזמן לברר. בדרך כלל אני עושה את זה על איזה רצפה באיזה חדר, אבל הפעם אמרתי לא מתאים ואפשרו לנו לשבת כאן. תראו, המקור שלנו לסיפורה של מצדה הוא יוסף בן מתתיהו, שנחשב להיות מקור אמין. באמת, התיאורים הפיזיים, הגיאוגרפיים שלו באמת מתבררים כמדויקים. תיאורים מספריים שלו, דמוגרפיים, הם אחרים, הם מוגזמים בדרך כלל. וממנו אנחנו לומדים על המקום, והוא מספר שהחשמונאים הם הראשונים שבנו כאן ביצור, והזכרתי את יונתן, כהן גדול. לא ברור אם זה יונתן, אחיו של יהודה, מי ששלט אחריו, או אלכסנדר ינאי, שהכינוי שלו היה יונתן. מכל מקום אין לנו שום שריד מהתקופה החשמונאית, אולי בורות מים. ועכשיו, כשאנחנו מתקרבים למרד הגדול, ישב כאן חיל מצב רומי בתקופת הנציבים. והעם היהודי היה מפולג ומסוכסך, ואחת הסיעות, אולי הקיצונית ביותר בתוך החברה היהודית, שפעלה בירושלים בעיקר לפני החורבן, נקרא סיקרים. הסיקרים, מהמילה היוונית סיקה, שזה פגיון, נהגו להחזיק פגיון מתחת לגלימה שלהם, ודקרו יהודים. כל
כאלה שנראה היה להם שמשתפים פעולה עם הרומאים. הם היו מעורבים בכל מיני מהומות והתרחשויות בירושלים, ודקרו ללא כל היסוס כל מי שהם חשבו שהוא משתף פעולה עם הרומאים. הם אמרו, רק אלוהים לבדו ימשול בנו. לא משפט ולא שום דבר, הם היו מאוד קיצוניים. ערב המרד, בשנת 66, הם פשטו על מצדה, בזזו מחסני נשק שהיו ברשותו, שעוד היו מזמנו של אורדוס, חזרו לירושלים, המשיכו במהומות, דקרו למוות כהן גדול שנקרא חנניה, כהן גדול בדימוס, דקרו אותו, אז עמד בראשם יהודה בן חזקיה הגלילי, כך קראו לו. יהודה בן חזקיה הגלילי עמד בראש קבוצת הסיכרים, וכגמול על המעשה הרצח הנורא הזה, נמצאו אחרים מתומכיו של חנניה, שתפסו את יהודה בן חזקיה הזה ודקרו אותו וחיסלו אותו, או הרגו אותו. הסיכרים ברחו מירושלים, חזרו למצדה, וישבו במצדה כל משך המרד, ולא שומעים עליהם כקבוצה שמעורבת במרד עצמו. אין ספק שהם אלה שדרדרו את מערכת היחסים בין היהודים לרומאים יותר מכל קבוצה אחרת. ויחד עם זה, במרד עצמו לא שומעים עליהם. הם היו רק באזור הזה או גם בצפון? הם היו באזור הזה. אולי היו אחדים מהם שנותרו בירושלים, אבל כללית אנחנו לא יודעים עליהם כל כך הרבה, וההנחה שהקבוצה דומיננטית שלהם תפסה את מצדה, החזיקה במצדה כל תקופת המרד, שזה אומר משנת 66 עד שנת 70, והמשיכה להחזיק במצדה עוד שנים אחדות עד שהרומאים הגיעו לכאן וכבשו את המקום. יוספוס מדבר עד 967 איש במצדה. זה כולל בוגרים, גברים ובני משפחה. הסיכרים 967. עכשיו, כשהם עזבו את ירושלים לאחר חיסולו של מנחם בן יהודה הגלילי, הם עמדו כאן, הגיעו למצדה בפיקודו של אלעזר בן יאיר. וזה שם יותר מוכר. הוא עומד בראש הסיכרים במצדה. יוספוס מספר עליהם שבפסח בשנת 68, כלומר שנתיים אחרי פרוץ המרד, הם פשטו על כפר יהודי סמוך שנקרא גדי, והרגו שם יותר מ-700 נפש יהודים, רובם נשים וטף. אז להניח שהם יצאו להביא אספקה, ואולי ביזה, ולכאורה הם תקפו, הם לא היססו לחסל כל מי שנדמה היה להם שמשתף פעולה עם הרומאים, או מן הסתם זה גם מה שקרה בעין גדי. ואני מדגיש שאם כך, אלה שתפסו את מצדה במרד היו יהודים קיצוניים, רצחניים, סיכרים. אם לתרגם את המילה, זה פשוט סכינאים. עכשיו, אמרתי שהרומאים לא טיפלו בכמה מבצרים, או לא הספיקו לכבוש את המבצרים שנותרו לפיכך אחרי כיבושה של ירושלים, הרודיון, מחבר ומצדה. את הרודיון הם כבשו ביעילות בשנת 71. במחבר הם בנו מערכת מצור הדומה להפליא למערכת שהקימו כאן במצדה. אם מכם שיגיע למחבר, יראה דייק או שרידים של דייק, הוא לא הושלם, מחנות מפוזרים מסביב, וסוללה שעליה התכוונו להעלות אל מצור. בדיוק אותה מערכת, אלא שמערכת המצור במחבר הוקמה לפני שהם הגיעו למצדה. אנשי מחבר נכנעו לרומאים בגלל פרשייה של אחד מהאנשים החשובים במחבר, אחד מן הבנים של המשפחות המיוחסות במחבר, נתפס על ידי הרומאים, והם עמדו להוציא אותו להורג, רצו לצלוב אותו,
והוא צעק שיעזרו לו, והם היו מוכנים לתת לרומאים את המבצר, ובלבד שיתנו להם, ויחזירו את אלעזר, ויתנו להם להתפנות ללא פגע, וזה מה שקרה. אז המבצר במחבר הוסגר לידי הרומאים, לאחר מכן הרומאים גם תקפו את אלה שיצאו ועזבו את מחבר. לא, לא ידוע לנו יותר מאשר מה שהתיאור הקצר שמסרתי, ורק אז הרומאים התפנו לטפל במצדה, הגיעו עם תוכנית מוגדרת מראש. אנחנו משערים שהגיעו בין 7,000 ל-8,000 לוחמים רומאים, ועוד כמה אלפי שבויים. בתוך זמן קצר מאוד הקימו את כל מערכת המצור שלאט לאט נראה אותה, ומערכת המצור הזאת היא השמורה ביותר מסוגה בעולם. ולמה היא כל כך שמורה? קודם כל, אם השתמשו באבני שדה מקומיות לצורך הבנייה, וכל מה שקרה מבחינת נזק שנגרם במהלך השנים זה רק בגלל רעידות אדמה וקצת זרמי מים, ואף אחד לא שדד אבנים, לא לקחו אותם. כלומר, אם רצו או רוצים לשחזר איזה שהם מחנות או חלקי ביצור, כל מה שצריך זה לאסוף את האבנים, לגלות את היסוד, את מה ששרד, את הנדבכים הנמוכים, להרים את האבנים, לסדר אותם מחדש וכך עשה שמריה גוטמן למחנה הראשון, מחנה א', שנמצא ממש מולנו. אתם רואים את החלון? תסתכלו מהחלון, תראו מחנה משוחזר. זה המחנה ששמריה גוטמן מהצוות של יגאל ידין, שעבד כאן בשנות ה-60, לקח על עצמו לשחזר את המחנה הזה שנקרא המחנה הראשון. אגב, המחנה השני נמצא כאן, מאחריכם, מחנה גדול מאוד עם מאפיינים מדהימים של מחנה לגיון רומי, עם שערים, 4 שערים בצורת קשת, זה נקרא קלוויקולה. הנה כאן, ממש כאן, כשנעלה גבוה תראו את זה יותר ברור, ומחנה נוסף מעבר לנחל מצדה. עכשיו תראו, הרומאים, אמרתי, הקימו בזריזות מערכת מצור והחלו לשפוך סוללה על שלוחה טבעית, ורק מקצתה זה חומר מלאכותי, וכנראה שתוך זמן קצר מאוד הבקיעו את חומת מצדה. כמה זמן לקח כל הפרויקט? בין 2 ל3 חודשים. ולאחר שחומת מצדה הובקעה, לפי תיאורו של יוסף בן מתתיהו, אלעזר בן יאיר, מי שעמד בראש הסיכרים, כינס את חבריו ואמר להם בערך את הדברים הבאים: טוב מותנו מאשר לראות את נשותינו מחוללות או נמכרות לעבדות, ואת ילדינו הופכים, בנינו לעבדים ונשותינו לשפחות. זה היה האופי של הנאום. הוא אומר, מוטב למות מאשר ליפול בשבי ולהימכר לעבדות על ידי הרומאים. בנאום ראשון הוא לא מצליח לשכנע את חבריו להתאבד, וגם התאבדות לא מקובלת ביהדות. הוא נואם נאום נוסף, הוא מזכיר את רצון האל, והיהודים משתכנעים, או הסיכריים משתכנעים, וקובעים גם את הסדר שכל ראש משפחה יהרוג את משפחתו, ולאחר מכן יבחרו 10 שיהרגו את השאר, וכך הלאה. כשהתחיל המחקר של מצדה, בואו נגיד ככה, פלביוס סילבה שהגיע בבוקר למחרת, לא ביום ההבקעה אלא למחרת בבוקר, מצא את כל אזור המגורים זרוע בגופות, 960 בלבד. 2 נשים ו5 ילדים חמקו מן ההתאבדות הקולקטיבית הזאת, לפי תיאורו של יוסף בן מתתיהו. והם גם סיפרו לרומאים את דבר הנאום, את הסיפור שהצגתי עכשיו. בכל מקרה, היום אנחנו סבורים שפלביוס סילבה נתן הוראה מיד לפנות את הגופות, לשרוף אותם או לקבור אותם. שלא יהיו איזה מפגע וסירחון וכך הלאה.
ולכן במרוצת השנים, כשהתחילו מחקרים וחפירות במצדה, לא מצאו את רוב השלדים, אלא קומץ בלבד. ויש חוקרים שאומרים, יהודים לא מתאבדים, מה פתאום? זה לא מקובל ביהדות להתאבד, ויש לנו שלל דוגמאות שכן היו התאבדויות, אפילו במרד הזה, המכונה המרד הגדול. ביודפת הייתה התאבדות של 40 איש לפי תיאורו של יוספוס. והיו עוד מקומות שאנחנו יודעים שהיו התאבדויות, אבל יש יהודים אומרים, אוקיי, יש חוקרים שאומרים, איפה השלדים? איפה הגופות? והאמת היא כזאת, אם נקבל את הגישה שאומרת, זה מפגע, וזה סכנה, זה גם סירחון, זה גם מחלות. הדבר ראשון נפטרו מהגופות, אם נקבל את הדברים כפשוטם, זה יכול להיות הסבר מניח את הדעת. אבל יש כאלה שמקשים ואומרים, רגע, לא מקובל ביהדות. מי המקור ההיסטורי? יוסף בן מתתיהו. האם יוסף בן מתתיהו היה כאן בזמן המרד? לידיעתכם, הוא לא היה. הוא ליווה את המרד בגליל ובמקומות נוספים עד כיבושה של ירושלים בשנת 70, ולאחר הכיבוש של העיר עזב את הארץ, הגיע לרומא וחי שם בחסות המשפחה הפלאבית, אספסיאנוס וטיטוס. הוא חי שם וקיבל תארי כבוד, ושם הוא כתב את ארבעת ספריו, מלחמת היהודים, קלמודות היהודים ועוד 2, נגד אפיון וחיי יוסף. אם כן, הוא לא היה כאן. אז איך הוא יודע לספר לפרטי פרטים את כל המהלכים של התקופה, ובמיוחד של כיבוש מצדה? ומאיפה הוא יודע להביא אלינו את הנאום הזה של אלעזר בן יאיר, והוא מתאר את הנאום כאילו הקליט אותו? איך זה קורה? יש לכן חוקרים שמערערים על הסיפור. אז התשובה המקובלת במחקר אומרת כך: יוסף שישב באמת ברומא, בחסות הרומאים, הקיסרים הרומאים, הייתה לו גישה לארכיונים של הצבא הרומי, או מה שנקרא קומנטרים שלהם. יותר מזה, הוא לא יכול היה לפברק סיפורים מדמיונו, כי חיו קצינים שהשתתפו כאן בדיכוי המרד, הם גרו ברומא, הם היו בחיים, והוא לא יכול היה למכור להם סיפורים שהוא בודה מליבו. ולכן אנחנו מתייחסים לתיאורים שלו כתיאור אמין. העניין הוא הנאום. לעניין הנאום שלא פירטתי ולא קראתי לפניכם, אבל בסרט שנראה עוד מעט אולי נשמע קטעים ממנו. אוקיי. בחוברת שקיבלתם נמצא הנאום החשוב הזה, אבל גם כאן למחקר יש מה להגיד. מקובל היה בעת העתיקה שההיסטוריון שכותב דברים מנסח אותם כפי שהוא סבור שהיה ראוי שיאמרו. בסדר? הוא כותב כאילו הקליט או רשם סטנוגרמה. כי ככה הוא חושב שהיה צריך להיאמר, וזה, יש לזה תקדימים מתקופות קדומות יותר, ובמחקר מוצגות דוגמאות, ולכן אנחנו סבורים שאפשר להתייחס לתיאורים של יוספוס כתיאורים אמינים, למרות שהשלדים לא נמצאו, או כמעט כולם לא התגלו עד היום. אולי בתור קוריוז פה נוח לי לספר, אני אגיד שהתגלו על מצדה עד היום 28 שלדים, זה כולל צמא שראיתם במוזיאון, 3 שלדים או חלקי שלדים בארמון הצפוני בדרגה התחתונה, ועוד 25 שלדים במערה במצוק הדרומי שמשקיף על הר אלעזר. אבל לפני מספר שנים, בשנת 1969, הביאו את כל השרידים האנתרופולוגיים האלה לקבורה ממלכתית, והציגו אותם כמגיני מצדה. אבל יותר מאוחר, נכנסו אנתרופולוגים
למערה במצוק הדרומי ואמרו, רגע, בדקו וראו שיש שם עצמות חזיר. או אם ככה זה לא של יהודים. אותם 25 שלדים במצוק הדרומי. לא מתאים שיהודים יקברו לצד עצמות חזיר. יהודים לא יעשו את זה. אז מי עוד בא בחשבון? אולי רומאים נקברו שם, ואולי נזירים בתקופה הביזנטית, ונראה לי שאלו הם האופציות האפשריות האחרות, אבל ספק רב אם אותם 25 שנתמנו עם השלושה ביחד הם יהודים. אבל הם כבר מונחים תחת למצבה שעליה כתוב באותיות של קידוש לבנה, מגיני מצדה. תראו, מבחינה מדעית צריכים קודם כל חומר שנקרא קולגן, אם יש, לפעמים אין, אבל הרזולוציה היא לא כל כך, לא מאפשרת את הגמישות. היא לא תעשה הבחנה בין רומאים ליהודים. לא, בין ביזנטים ל... פה אולי כן, אבל בין רומאים למשל, לדעתי לא עשו את הבדיקה הזאת, וזה נשאר ככה חתום לתמיד. עכשיו לעניין המיתוס, איך נולד ואיך הייתי אומר, איך נולד המיתוס ואיך הוא נסדק. זאת מילה עדינה, אולי נשבר. לדעתי המיתוס נולד כאשר בעבר קראו את סיפורה של מצדה אצל יוסף בן מתתיהו וראו את מגיני מצדה כמי שמוכנים לחרף את נפשם על מזבח אמונתם, מוכנים להקריב את חייהם. ומתי זה בא לידי ביטוי? בשנות ה-40 שבאירופה התחוללה שואה ויהודים רבים הובלו לטבח ממש, אפילו הם ניסו להתנגד, לא הייתה להם היכולת. וכאן ראו את מגיני מצדה כסמל לנחישות, לעמידה איתנה, וכך נוצר המיתוס. שנות ה-40 כאן כשבאירופה שואה. אבל מחקר שערך פרופסור מנחם שטרן בשנות ה-80, נדמה לי, השנות ה-80 המאוחרות, מנחם שטרן נרצח בעמק המצלבה. הוא היה, נדמה לי, עמד בראש החוג המחלקה לתולדות ישראל באוניברסיטה העברית. גאון, מי שלומד בית שני, אין מצב שהוא יוותר על כל פרסום וכל מאמר שלו. הוא עשה ניתוח על תיאוריו של יוסף בן מתתיהו, ושם לב שכשיוסף מדבר על מגיני מצדה, או על אלה שהגיעו למצדה, הוא קורא להם סיכרים. אבל הוא מזכיר עוד קבוצה שנקראת קנאים. והקנאים היו יהודים שהתנגדו לשלטון הרומי ורצו למרוד בהם, אבל הוא מגדיר אותם במחקר ככהנים שפעלו במקדש. מה שקרה בראשית המחקר של מצדה בימיו של ידין ולאחריו, על כל השלטים במצדה היה כתוב קנאים, קנאים, קנאים. בסרט שעוד מעט נראה המילה קנאים לא תוזכר אפילו פעם אחת. בעקבות המחקר של אותו פרופסור מנחם שטרן, ברור שהקנאים היא קבוצה בפני עצמה של כהנים זוטרים, שפעלו בעיקר בירושלים, ואין להם שום קשר למצדה. ומי כן היו במצדה? סיכרים. תראו, זה סיפור קשה. ברגע שעושים הבחנה ומגדירים את מגיני מצדה כרוצחים, כסכינאים, אז זה קשה לנו. זה קשה לכל יהודי. ובוודאי לכל אלה שזוכרים את המיתוס, ואתם זוכרים, חילות צה"ל היו עולים כאן להשבעות וטקסים, וזה נגמר. זה נגמר לדעתי אחרי הפרסומים של מנחם שטרן בסוף שנות ה-80. כך נסדק, אולי נשבר מיתוס מצדה לפי הבנתי. אבל חזרנו למצדה בהמוננו. שאלה, הנאום עצמו זאת עובדה או שגם זה מיתוס? הנאום של... הנאום כתוב אצל יוספוס. אתה יכול לשאול אם יוספוס מקור אמין כן או לא. הוא כתוב, אנחנו למדים ומכירים את הנושא כולו רק מהתיאור של יוסף בן מתתיהו. הוא טוען ששמיים מלא אנשים. לא, רק שנייה. אני הסברתי שאנחנו, היום החוקרים בני זמננו, רואים בכך סוג של כתיבה היסטוריוגרפית.
שהמחברים הרשו לעצמם לכתוב דברים כאילו הם היו נוכחים בעצם את הדברים כפי שנדמה היה להם שראוי שיאמרו. יוספוס לא היה פה, הוא הבין שהיה איזה נאום, שמע באופן כזה או אחר על איזה נאום, וכתב את מה שהבין שהיה צריך להיאמר. השאלה אם יוספוס נחשב להיות אמין כן או לא. אני אומר שבמחקר היום יוספוס מצוטט לאורך ולרוחב. בכל מקום מדעים מצטטים אותו וחולקים עליו רק בנושאים של מספרים. פה ושם טעות, באמת פה ושם הולדת טעות היסטורית. רוב התיאורים שלו מדויקים בנושאים גיאוגרפיים, בנושאים פיזיים ואחרים. הוא נחשב בהחלט מקור אמין. אז זה המצב, וזה הסיפור לגבי מיתוס מצדה. ובאמת, לאנשי תנועות הנוער בשנות ה-40, וחלק מכם אולי קרוב אליהם, אולי בעצמכם הייתם כאן. הייתם צעירים, ואנחנו פחות או יותר בני אותו גיל. לא חשוב. יצא לי להדריך פעם קבוצה של המכון, ולפגוש על מקורבים כאלה שהכירו את הדברים, עלו לרגל למצדה עם הפחים של החמוצים האלה, עם כל התרמילים על הגב, הלכו שבוע. זה, לפחות הטקסים שצה"ל ערך כבר נפסקו. חלק מהמיתוס היה גם בתיכון, לימדו אותנו שהמצור נמשך 3 שנים. נכון. אני אומר, חודשיים עד 3, וזה לא התחיל מיד אחרי שנת 70, זה מתחיל 3 שנים יותר מאוחר. תלוי אצל מי קוראים. תקראי אצל מנחם שטרן, ומנחם שטרן הוא פיגורה כזאת שאי אפשר להתעלם ממנה. אני... הספרים לבתי הספר. מה לומדים היום? לא יודע, תראו, אני יכול להגיד לכם מה מלמדים באקדמיה. אני לא יודע מה בתי הספר היסודיים, אני מצטער, התיכונים, אם בכלל עוסקים בזה. באקדמיה מלמדים את מה שאתם שומעים עכשיו. תקשיבו, באקדמיה מלמדים את מה שאתם שמעתם עכשיו. בסדר? אני בא משם ואני בעצמי מלמד שם. אוקיי? לדעתי זה מה שהביא לסופו של המיתוס, אבל היום חוזרים למצדה, שאגב הוכרזה על ידי אונסקו כאתר מורשת עולמית, ובצדק. השרידים שנשארו מימי הורדוס הם מרשימים, הסביבה מדהימה, גם מבחינה נופית, גם מבחינה תרבותית, גם מבחינת הממצא הארכיאולוגי. אלה הם קריטריונים לאשר לאתר מסוים לקבל את המעמד או את הסטטוס של אתר מורשת עולמית. מצדה עונה על כל הקריטריונים האלה, בלי שום קשר לסיפור ההיסטורי, אם הוא היה מדויק או לא, ואם יוספוס מתאר את הדברים נכונה, כן או לא. אני דרך אגב לא פרובוקטור גדול. גם אם היו עדיין הסיפור הוא סיפור חזק מאוד, מבחינת להתאבד ולא ללכת לשבי. אם להתאבד. אם להתאבד, גם זה לא בטוח. אני לא באתי לעשות פרובוקציות, אבל אני באתי להציג את האמת כפי שאני מכיר אותה, או כפי שאני מבין אותה, ומי שירצה את האסמכתות אני מוכן להפנות ולהראות, ולפחות אני אומר לא להתעלם מזה, ואני בעד שנגיע למצדה בהמוננו, נדע את המציאות, ויש במצדה מה להציע. מבחינת הממצא הארכיאולוגי המדהים, והתצפיות והנוף וכך הלאה. הסיפור ההיסטורי הוא קצת יותר מסובך ממה שהבנו עד עכשיו. כן. ברשותך, אתה מדבר על יוסף בן מתתיהו כמקור, אבל יוסף בן מתתיהו גם מקור שמספר אז, לפני יותר מ-2000 שנה, על כל המחנות, על הדייק, ואנחנו רואים חפיפה מלאה בין התיאורים הקרביים שלו כאן, למרות שהוא לא היה פה, ברור לך... אתה מאשר את דבריי. אז רגע, ברור לחלוטין שהיה לו מידע מאוד אמין על מה שקרה פה. ומה שאנחנו יכולים לבדוק, שהוא כתב ויש ממצאים, אנחנו רואים שהוא דייק מאוד. 8 המחנות, גודל של הדייק, כמעט כל דבר שאנחנו רואים שם כתוב שאפשר לאמת מאומה. אמת. ברור שהוא דיבר עם מפקדים, אתה אומר שהיה לו גישה... לארכיונים? יכול להיות שאנחנו נדבר לשם, או דרך המפקדים או דרך הגיבה. או שכתב אותו מליבו. אני, או שבסדר, אבל אני באופן אישי אתה אומר לי, בכל כך הרבה דברים שאני יכול לבדוק אותו, הוא דייק. אפילו החקרא, אפילו הסיפור על החקרא שהתגלתה עכשיו, הוא כותב את זה בערך שם.
משקיפה על עיר דוד. אחר כך הוא היה. אתה אומר שהוא היה, פה הוא לא היה, אבל פה למרות שהוא לא היה, הוא דייק. אתה רואה את כל המחנות כמו שהוא מתאר אותם. כן. החקרא לא הייתה קיימת בימיו, את החקרא הרס שמעון. תשמע, אתה מאשר את דבריי. אני מסכים. בערך עד שנת 100. הוא נפטר בסביבות שנת 100. הוא הגיע בשנת 70 וחי ברומא בערך עד שנת 100. יש אפשרות בכלל שכולם ירצחו על ידי הרומאים? תיאורטית זה יכול להיות. רגע, תיאורטית, בכל מקרה היו מסלקים את הגופות. השאלה אם סיפור ההתאבדות הוא אמין או לא אמין, ואני בא ואומר, א', יש לנו התאבדויות נוספות, ואני יכול לתת דוגמאות, ומכיוון שיוספוס צריך להתאפס כמקור אמין, אין סיבה לשלול את התיאור הזה. ולא צריך להתפלא שלא מוצאים שלדים. למה שנמצא אותם ככה פזורים בשטח? אולי שרפו. זה נכון, זה נכון. אני סבור שהם מצאו גופות ונפטרו מהם מיד. תשמעו, אני... תראו, פה אני נותן לכם את התמונה מהמבט האקדמי הכי אמיתי שאני יודע או הכי מבין. בסדר? ניקח את הדברים במידה מסוימת של צניעות ואתם רשאים לבדוק אותי. לעניין השיווק, נכון? זה לא עושה לנו מערכת יחסים נוחה עם תיירים, עם יהודים ישראלים, תגלית ואחרים. היו 3 ששרפו ערבים, וזה דומה למה שהיה לפני 2000 שנה. תראו, רק שנייה, מיד נמשיך ונצא לדרך. תראו, צריכים למצוא את הנוסחה, לא להדגיש את הדברים האלה, לא חייבים להדגיש את העובדה שכאן ישבו סיקרים רצחניים, ואפשר לקרוא להם בשם הכללי מורדים. לא חייבים להציג אותם במלוא על כל המאפיינים. גם, רגע, עוד מילה. עוד משפט שלא אשכח, ברשותכם. בסדר. במרוצת השנים גילו כאן ממצאים שמהם עולה שהיו כאן עוד מורדים. יוספוס לא מזכיר קבוצה אחרת, אבל הממצא הארכיאולוגי תומך בכך או מאפשר את הפרשנות הזאת. למשל, באחת התעודות או אחת המגילות שגילו בסוגר, שנקרא סוגר המגילות, גילו מגילה שנקראת שירות עולת השבת, והיא 9 כמוה התגלו בקומראן, מקום מושבם של האיסיים. קומראן נכבשה בשנת 68, כשמצדה עוד בכלל לא הייתה במצור, ואולי ברחו משם כמה איסיים, או אחד לפחות, שהביא איתו את המגילה הזאת. אם נקבל את הגישה הפשוטה הזאת, היו פה גם איסיים אחדים. ואולי הגיעו גם פליטים אחרים מירושלים ומקומות אחרים, כי בכל מקום שיש מקום, אתר מבוצר, בורחים אליו פליטים. לכן השם מורדים הוא שם נהדר שאני מתחבר אליו טוב. בסדר? יוספוס כותב רק על סיקרים, ומי שמדבר על מורדים כשם כללי, הוא בסדר גמור. לא משקר, הוא לא משקר. אבל אמרו שהיה כאן היה מורדים ולא סיקרים. לא. אם נדבר על רוב, כנראה סיקרים. אבל אני אומר, סביר מאוד שגם אחרים יצטרפו. ולא נוכל יותר מזה לייפות את התמונה. והשאלה רק איך מציגים אותם. צריכים לרכך אותם, לא מוכרחים לספר הכל. אנחנו פה, בסדר, לא תיירים, צריכים לדעת את הדברים. לא מוכרחים לספר בדיוק הכל ולא צריכים לנגח. ואני לא מחפש בדיוק לנתץ מיתוסים, וכל אחד ימצא את הנוסחה. אבל שיהיה גם נאמן למצפונו ולא יפברק דברים. אז נגיד את העדית תמונה היסטורית כפי שאני אגיד כך, אני מבין אותה היום. זה כבר לא שנה אחת, כבר לא מעט שנה. בסדר? אנחנו נלמד לחיות עם זה.
אחרי זה תקחי מגילות קומראן למשל, תקחי ותקפי דרך זה או בין זאת מרתקת, אני שמעתי אולי 15. זה נקרא חדר משמר שהיה בקצה שביל הנחש. למעשה זאת הכניסה הראשית למצדה, וכל מי שעלה שביל הנחש הגיע הנה, היה כאן משמר, בדקו דרכונים, בדקו תעודות, בדקו מי האנשים. הם ישבו כאן על הספסלים שאתם יושבים, הכל אורגינלי, הכל יותר מחוזק, הטיח קצת מחוזק. עכשיו תראו, חשוב לי להדגיש שהורדוס ידע לייצר באמצעים הכי פשוטים ולקבל אפקטים מרהיבים. מה הכוונה? תראו את הלוחות האלה, את הפלטות האלה שנוצרו בסך הכל מטיח מוחלק, טיח מחויר. זה סוג של סטוקו. עכשיו, מה יש בפנים? כלום. תראו קצת חצצים, יש שם טיח מוחלק היטב ונוצר אפקט של לוחות שיש. את זה הורדוס עשה גם כשהתקין עמודים, שבנה ארמונות. הוא לא היווה חומרים יקרים מחוץ לארץ, למעט האפר הוולקני שהובא לומר לקיסריה לבניית הנמל. השתמש בחומרים מקומיים, אבל באמצעות הטיח והסטוקו. מה זה סטוקו? טיח מחויר, טיח מוחלק. הצבע הוא בתוך הטיח. שהצבע הוא חלק מהחומרים. לא לא שייך לצבע, זה טיח מעובד, מחויר. אם את נכנסת לענייני צבע זה כבר פרסקו. בסדר? פרסקו זה ציורים בצבע על טיח לח. כי יש גם ציורים בצבע על טיח יבש, שזה סקו, ונראה כאן כבר כאן את היחס של הורדוס לאסתטיקה באמצעים פשוטים. אין פה שום שיש בשלב זה. הורדוס בכלל לא היווה שיש לארץ. פה היו שומרים. קדימה, קדימה. נעצור כאן כדי לדון בשאלה מה הן האבנים האלה. ברור שהן לא בליסטרות. ראינו את הבליסטרות, אבנים קטנות יחסית מעובדות היטב, כי הן צריכות להחליק בתוך מסילה מעץ. אלה אבני דרדור. גדולות יותר, כבדות מאוד, מעובדות חלקית, כי הן בירידה או במדרון כשהם גלגלים אותם, הן יכולות להתגלגל במהירות ולקחת את כל מי שיש בדרך. לא במקרה התגלו כאן בסביבה מול אזור ההבקעה. בסדר? אני לא יודע על אבנים כאלה שהתגלו למטה, ואם אכן לא התגלו, זה אומר שלא הספיקו. לא הספיקו, כי הרומאים היו כל כך יעילים והארטילריה שלהם כיסתה את כל השטח בכמויות אדירות של אבני בליסטרות. מה שנקרא בשפה מקצועית ריכוך. איך זה עובד הבליסטרות שיורים? איך זה... לא מגלגלים, הבליסטרות שמעיפים את... אבל בזה אפשר. את אלה מדרדרים. אני לא יכול כעת, אני צריך להראות את זה בתמונות או במצגת, ויש לי, לא פה. בעיקרון יש קפיצים שמבוססים על גידים של בעלי חיים. ואת הקפיצים האלה מפתלים, ואז כשמשחררים הדק מסוים, האבן טסה למרחק של מאות מטרים. זה לא על ידי קטפולטה? תשמעו, קטפולטה פועלת בדיוק באותה דרך. לא, אבל היא מעיפה... לא, זה יש הבדל. קטפולטה בדיוק אותו מתקן, אבל במקום לראות אבנים, במקום להשליך אבנים, זה משליך חיצי ברזל כבדים. זו קטפולטה. יש סוג של בליסטרה שנקראת
או נגר. והיא יורה את האבנים לא במסלול שטוח, אלא עם כף כזאת, תלול מסלול, בדיוק. וזה מתקן שלא היה בשימוש בארץ לפני סוף המאה השנייה לספירה. אז לא במרד הגדול, לא במרד בר כוכבא. הדרכות שקטות ולא נפריע לאחרים. כרגע זה לא הסתייע. אם כן, אנחנו נמצאים בתוך מה שהיה פעם חומת סוגרים. חומת סוגרים. למה הם לא הביאו את האגה שלהם? חומת סוגרים זו חומה כפולת פנים כמו חדרים. אתה יכול לעמוד יותר במרכז כי הקבוצה מתפרסת ושם לא שומעים בכלל. אני אעמוד איפה שנוח לכם. אני עומד פה, בסדר? אתם תקשיבו. אוקיי, תודה. חומת הסוגרים זו חומה בעצם שבנויה משתי קירות דקים ומחיצות ביניהם. מי שרוצה בספרדית יקבל. רגע, מבינים אותי? מבינים? אם כן פעם הייתה חומה עוד מימי הורדוס. ולמה הוא בנה חומה? והורדוס בנה ולא לפניו? כדי שאנשים לא יפלו לתאומות. המקום נראה די שמור ודי מוגן מבחינה טבעית. האופי הטבעי של המקום הוא כבר נותן תרומה אסטרטגית. אבל אנשים יכולים ליפול לתאומות, הוא בונה חומה שבתוכה חדרים שיכולים לשמש לצון או מה שלא יהיה. המקום הרגיש ביותר זה מקום שתסתכלו לו עכשיו למטה, שהייתה בו שלוחה טבעית. שומעים גם האחרונים? שלוחה טבעית שגרמה לכך שאם רצו לשפוך עליה חומר, 85% מן השלוחה זה סלע טבעי, ורק 10 או 15% זה שפך מלאכותי. כולם שמעו אותי? אז הוא עושה את הפרויקט הזה למהיר ויעיל ונוח. וזאת נקודת התורפה של מצדה, במונחים האסטרטגיים של השימוש באלי מצור. כלומר, על השלוחה הזאת, הטבעית, שפכו שפך בכמות לא גדולה במיוחד, ואפשר היה בזריזות להקים פה רמפה ולהציב אל מצור ענק. אני עוד מעט תוציא תמונה של אל מצור, שהעמידו כאן על איזה בימה, על איזה רמפה, והוא היה יותר גבוה מראש החומה. ואל המצור היה לו מתקן ניגוח, כמו מוט עם ראש ברזל, טלטלו אותו קדימה ואחורה, והוא הבקיע את החומה בדיוק פה. ולא במקרה לא שיקמו כאן את הקירות של חומת הסוגרים, אלא השאירו רק את הרמפה, את המרפסת הזאת, כדי שנוכל להשקיף ולראות את הסוללה כפי שהשתמרה אחרי רעידות אדמה וגשמים, את גבעת הקברים ישר מולנו, הגבעה החרוטית הזאת עם המרפסת, אתם רואים? לשם הובאו לקבורה בטקס ממלכתי הרוגי או לוחמי מצדה, אמרתי כולל העצמות של כאלה שנטמנו ליד החזירים, עצמות חזיר, ויש איתם בעיה. יש גם עצמות חזיר? הנה ממול, הנה, לאן את מצביעה? פה למטה. גם את עצמות החזיר? פה למטה. אוקיי, בסדר. אבל זה היה סוג של בטן רכה ככה, אם ככה. אז מראש בתכנון היה לקוי, כי פה היה סוג של בטן רכה שאפשר היה לחדור. אוקיי, זה לוועדת חקירה, אני אספר מה שיש. אתם רואים את נחל מצדה ישר לפנינו? רואים? נחל מצדה. עכשיו תשימו לב, נחל מצדה מנקד שטח אדיר, את כל המדרונות, את כל האזור שממערב. וכשכבר יש שיטפון, זורמים שם כמויות אדירות של מים. כל מה שצריך זה להקים סכר, והם הקימו, והורדוס, הכוונה להורדוס, והקים אמה וחצב, אמרנו בורות, ובמהירות מילאו את הבורות בכמויות אדירות של מים. הסכר לא שרד, אבל חלק מאמת המים קיים, אנחנו לא יורדים למטה, זה לא מתוכנן לביקור שלנו, אחרת הייתי מראה לכם קטע של האמה, ממש ליד עמוד החשמל השני, ניתן לראות חלק מהאמה. אגב, ותראו את הדייק, הדייק עולה על גבעת הקברים מצד ימין, ושם מצד ימין, שזה צד צפון, רואים את שני המחנות, את המחנה השישי ואת המחנה החמישי,
אתם רואים? אגב, כולם שומעים אותי, כי אני לא... רגע, סליחה, הנה אני מצביע. רואים את זה? המחנה הגדול הזה הוא השישי, בסדר? ובתוכו מחנה של חיל מצב שנשאר עוד כמה עשרות שנים. ורואים את שביל הרץ, שביל הרץ מלווה, עולה מלמטה, מטפס על המצוק. הבוקר עשיתי את חלק משביל הרץ עם איזה קבוצה קטנה של מטיילים שלא נמצאים איתנו. פרימטרו על האדם. זה לא כך משנה, הוא צמוד למערכת המצוק. הוא צמוד והוא מלווה את מערכת המצוק. אז זה הדייק, שביל הרץ, המחנה השישי והמחנה הנוסף. אני כבר גמור. חיל המצב הרומי. ופה המחנה החמישי, נחל מצדה, והדייק מטפס על השלוחה והרמה למעלה ומקיף את מצדה מטר. בואו. אתם רואים שזה מבנה אורך כזה, שהמוקד שלו לצד מזרח, נגמר באפסיס. אז מה זה? כנסייה. בדיוק, קפלה או כנסייה קטנה, תקופה ביזנטית. המקום כבר היה נטוש, עזוב וחרב. מלאחר המרד הגדול, אמרתי, נשארו כאן קצת חיילים רומאים לעוד כמה עשרות שנים, ואז המקום ניטש. ובתקופה ביזנטית, במאה החמישית והשישית, אולי עד התחילת שביעית לספירה, הייתה כאן קבוצת נזירים שהקימה לאורה. מכירים את הביטוי? לאורה זה מנזר של מתבודדים, שרוב ימות השבוע הם חיים במערות או בכוכים או בתאי התבודדות. ליד קסר אל יהוד יש כאלה. ואדי נחל, על יד דיר חדשלה. נכון? כן, הכל נכון. בקיצור, היו כמה עשרות לאורות במדבר יהודה, ופה לפי הערכה היו כ-20 נזירים בין ההריסות של מצדה. אולי נראה לכם באיזה מקום היה תא התבודדות או מקום מתבודדים כזה, אבל לסופי שבוע, שבת ובעיקר בראשון, הם התכנסו כאן לתפילה משותפת, לארוחה משותפת. אבל בעיקרון כל השבוע חיו בבדידות ממש, התפללו, למדו וגם עשו איזה עבודות מלאכה שונות. כן, זאת לאורה, ומקורות נוצריים מזכירים את הלאורה הזאת. מקורות מהתקופה הביזנטית קוראים למנזר שהוקם כאן מנזר מרדה. מרדה בארמית זה מבצר. רואים את היסודות, את השרידים של המבצר שהוקם על ידי הורדוס, וקוראים לגבעה או להר הזה מרדה, מבצר מרדה. וגם למנזר, מנזר מרדה, מ.ר.ד.א. באחד המקורות האלה יש תיאור של גן ירק שהיה כאן לא רחוק, אולי בנחל צאלים, ונאמר שם כך: סמוך לים המלח ישנו הר המכונה מרדס. בהר זה מתגוררים מתבודדים ויש להם גן ירק במרחק 6 מילים מהם ליד שפת הים. ויש להם גם ממונה לעבודה מקרב קהילתם. כל אימת שרוצים המתבודדים לשלוח לגן הירק בשביל ירקות, עוקפים את החמור, לשון עוקף, ואומרים לו, לך לגן אל השרת והבא לנו ירקות. והוא לבד יורד אל הגנן ועומד ליד השער, ובראשו דופק בדלת, ומיד הגנן מעמיס עליו ירקות ושולח אותו לדרכו. ואפשר לראות את החמור כל יום עולה ויורד לבד, ומשרת את הזקנים לבד מבלי לציית לאף אחד אחר. אני משער שאם הזיהוי נכון ומדובר על הקהילה הזאת, המקום הרלוונטי זה אזור נחל צאלים, שיש שם נביאות. מי שמכיר, אין נמר ואין ענבה, יכול להיות שגידלו שם באמת קצת ירקות. עוד דבר, הפתחים האלה היו פתחים מפולשים, ומשם נכנס אור. הקירות היו עבים ולמדי מבודדים וחזקים, היו פתחים צרים, מבחוץ פתחים קטנים, אבל מבפנים זה מפולש ומאפשר לאור להתפזר פנימה. אגב, גם כאן אתם רואים
שיש חלק משופע וקרני האור חודרות ממזרח ומאירות על השולחן שעליו ניהלו את טקס המיסה או את הליטורגיה הנוצרית, שכוללת כמובן שתייה מעניין הקודש ואכילה ריח לחם. יכול להיות שפה הייתה איזה רליקביה, שרידים קדושים, לפעמים יש קברים, אבל כאן מקומו של השולחן שעליו הכהן או הכהנים ניהלו את הטקס המרכזי בליטורגיה הנוצרית. לסיכום, לפנינו כנסייה, ויש עוד שרידים אחדים מהתקופה הביזנטית פזורים על מצדה. הם מעידים על קיומה של קהילה כזאת עד לתחילת המאה השביעית, ואז היה כיבוש פרסי אלים של הארץ שמחק את כל המנזרים במדבר יהודה, ואלפי נוצרים, נזירים ואחרים מצאו את מותם בפלישה הזאת, פלישה של פרסית מן המאה משנת 614. הפרסים כבשו את הארץ ל-14 שנים, עד 628 הצליחו להדוף אותם ולהמשיך לשלוט כאן תקופה קצרה עד לכיבוש המוסלמי. נמשיך. שבין אתרי רשות הטבע והגנים מצדה זה אתר מספר 1 עם לפחות 750,000 תיירים כל שנה. כן ירבו, ואני מקווה שהמספרים לא ירדו. כרגע יש איזה ירידה מסוימת, אבל 750. זה האתר המוביל, ואחר כך קיסריה. לפי הצעת שחזור של אדולף שולטן, החוקר הגרמני שעבד כאן בשנות ה-30 של המאה ה-20. הוא בדק את מערכת המצור הרומית, שראינו אותה כמעט בשלמות, ואמר זאת אותה מערכת השמורה ביותר בעולם. וככה הוא כבר משחזר את אל המצור שהיה מעל הסוללה, בראש הסוללה, והחלק העליון של המגדל יותר גבוה מהחומה ב5 מטר. אז אפשר לשים שומרים בראש המגדל עם חיצים, עם אבני קלע, כדי לפגוע בכל כאלה שינסו לשרוף או לפגוע באל המצור בחלקים ולהרכיב אותו תחת אש. מאוד מורכב, מאוד קשה, אין הסבר אחר. ותזכרו, אנחנו מסתמכים על יוספוס ועל נתוני השטח, ותמיד יש קצת ויכוחים. לדעתי זה טעות. זה בלתי אפשרי לעשות כזה דבר בעלייה. זה חייב להיות מישור. אתם זוכרים שאמרתי שהייתה רמפה? חייב להיות מישור פה. אתם זוכרים שאמרתי שהייתה בימה? יוספוס כותב שהייתה בימה. אבל בסדר, זאת הצעת השחזור של שולטן. אני הייתי משחזר אחרת, אוקיי. זה לא נכון. אני איתך, אתה יודע מה? טכנית, האבן מתכת היה הולך באלכסון. אני איתך. במקרה הזה יוספוס מדבר על בימה. ברור. ואם היו מקפידים יותר, גם היו יוצרים משטח ישר. בשטח לא מוצאים אותו. לא כך או כך, לא משופע ולא ישר, לא מוצאים. ורעידות האדמה. אני איתך. בסדר? אני עם יוספיוס. שימו לב. כן, נכנסנו לעוד חדר משמר. ותראו עוד פעם, הקירות מעוצבים בצורה שנותנת אפקט כאילו מדובר בלוחות שיש, אבל זה אורגינל? רגע, זה לא חדש. זה אורגינלי. אורגינל. לכל היותר עבר חיזוק. זה אורגינלי באחריות ממשלתית. איזה ממשלה יש לך? עכשיו אנחנו מאמינים לך. אני לא התכוונתי לעשות בפוליטיקה. אני חוזר מרגע רצנו. אין אחריות. אתם רואים את קו השחזור? מה שלמעלה בנייה על ידי אבנים שהתגלגלו למטה, הבנייה על ידי ידין והמשלחת. הקו השחור לא נמצא פה. עובר למעלה, לא משנה, תשמעו, אל תעשו מזה עניין גדול. כל זה קצת טיח, מוחלק היטב. וזה מקורי, ויש לנו עוד כאלה במצדה. איזה חטיפים אלו?
כן. אוקיי, תראו. נכנסנו לתוך הארמון, המכונה הארמון המערבי. כנראה שזה המבנה הראשון שהורדוס הקים על מצדה. יש מי שאומרים, אולי יש כאן יסודות חשמונאים, אבל בפועל הבנייה הרודיאנית בוודאי. בתוך המחסנים שהיו חלק מהארמון הזה, ארמון שהשתרע על שטח של 4,000 מטר מרובע, והוא נועד בעיקר לארח אנשים שרצו לפגוש את הורדוס. הם יכלו לקבל כאן את כל השירותים שנזקקו להם, ואז היה כאן חדר קבלה, חדר כס, והם יכלו לפגוש אותו ולדבר ולבקש ולהציע, אבל כל זה צריך להיות מתואם מראש ולקבל אישורים. מתי שהורדוס הגיע לביקור כאן, יכלו לפגוש אותו. המבנה המאורח המלבני הזה הוא מחסן. זה אופי של מחסנים. הם מאורחים, מלבנים. המורדים במצדה ילתרו כל מיני פתרונות לצרכים שלהם, כולל פינת מצדה לאורך השנים. בכל מיני פינות במצדה התקינו דגמים שממחישים את הסביבה הקרובה. עוזרים לנו להבין מהו המכלול של תוכו הגענו. ואנחנו, אמרתי, בתוך הארמון המערבי, כך הוא קרוי, שמסתכל על שטח גדול של 4,000 מטר מרובע. יש כאן שורה של חדרים. אגב, וגם כאן יש טיח מחויר על הקירות. תראו, גם כאן יש אפקט של מלבנים. לעתים המלבנים האלה יכולים להיות צבועים בפרסקו. איך זה נשמע? תראו, זה נשמע, זה לכל היותר קיבל חיזוק. לחזק בארכיאולוגיה מותר. לשחזר ציורים במקום המדויק שלהם לא מקובל. אז אפשר לראות כאן את הדגמים האלה שמאוד אופיינים, גם בירושלים רואים כאלה, גם במחבר רואים דברים, רואים במבנים אירודיאנים, זה מה שמאפיין. בכל מקרה, המכלול הזה מאופיין בחדרים בהיקף וחצר פתוחה במרכז. הדגם הזה של חצר מרכזית שהיא המוקד, שמהחדרים המקיפים יכלו להתייחס דווקא אל מה שבמרכז ולא אל הנוף שמחוץ, הדגם שמאפיין את התקופה ההלניסטית וקיים גם ביריחו. הורדוס חי בתפר שבין התקופות, בין התקופה ההלניסטית לרומית הקדומה, והוא הכיר את המתכונת הזאת של מבנים מופנמים, נקרא להם, אבל גם בנה מבנה מוחצן. הארמון הפרטי שלו בדיוק הפוך, שהמוקד הוא הסביבה והנוף. בארמון הצפוני נראה שפע של חלונות שפונים לנוף. רגע, שמה זה פרטי ופה זה ארמון ציבורי? בואו נגיד שגם לכאן לא כל אחד יכול היה להגיע, אבל אורחים של הורדוס, אנשים שמקורבים, שרצו להיפגש, יכלו להתארח כאן. בסדר? אז זה הארמון המערבי עם שורה של מחסנים וחדרים, ובחדר הפינתי, כיוון דרום-מזרח, מצאו שקעים, 4 שקעים בקרקע, מניחים ששם היה הכס, המושב, הקורסה שעליה הוא ישב, כשקיבל את אורחיו. וייתכן, זה נהוג לקרוא לחדר הפינתי או חדר הכס, ופה רואים 4 שקעים. פה היו עמודים. שימו לב, כשהוא בונה עמודים, הוא בונה אותם חוליות ומצפה אותם בטיח. תראו כאן איזה אפקט של העמודים בכניסה ל... בתקופה הרומית והביזנטית אנחנו מכירים בתי מרחץ שעבדו בשיטה שנקראת היפוקאוסט. כלומר, מתחת לרצפה של בחדר חם
הזרימו אוויר חם שחימם את הרצפה מלמטה ואת הקירות, ולבנים חלולות. זה חלק מבית מרחץ שעבד בשיטה אחרת, לא בהיפוקרסט, אלא היה תנור בצד הזה. זה גם בקולוסיאום ברומא היה אותה שיטה. היה תנור בצד הזה של הקיר, וישב עליו דוד, בוילר כזה, דוד מברונזה או מעופרת, וצינור הזרים מים אל האמבטיה. הנה האמבטיה. פה יש אמבטיה מתאימה לבני אדם, לא שמנים ולא גבוהים. מאוד רזים. נכון, אבל זה מה שיש. מי שעשה את העלייה לפה הוא זה מה שיש. וזה אמבטיה. יש גם אמבטיות יותר גדולות, אבל זה מה שגילו במצדה. העניין הוא כזה, אין לנו היפוקרסט, אבל יש לנו אפשרות לחמם מים. וזה, נגיד, יש אמבטיה אחת, זה משהו צנוע. אבל צריכים גם חדר למים קרים. בכל בית מרחץ צריך גם פריגידריום. ופה מדרגות מובילות אל בריכה קטנה ששימשה פריגידריום, כלומר חדר הקרים. יש לנו את האלמנטים החשובים ביותר, מקום שיש בו מים חמים, שאפשר לטבול בהם, ויש מים קרים, וזה המינימום. מה החדר הזה? עכשיו זה חדר מעבר, יכלו לעשות כאן אולי גם טיפולים קוסמטיים, מסאז'ים, בדיקור מניקור ומצי, אולי, מציאות. יכלו לעשות כאן, כי בבית מרחץ רואים משוכלל, יש חדרים מתאימים גם לטיפולים שונים, טיפולים קוסמטיים, ובאמת כוללים עקירת שיער ומסאז'ים וככה, עקירת שיער לגברים. יש מצב של באמת? אז אני עברתי את החדר הזה פעם. בקרה יש מצב של מקווה. אם היו עוקרים לך את השיער עם פינצטה, שערה, לא היית יוצא משם חי. או ספק. לא. לא היה להם ז'ילטה. לא התכוונתי למקומות אחרים. אתה כבר מגלה מהאתיקה במקומות אחרים? זה שנשארת בחיים. לא חשוב. תשמעו, באמת עקרו שערות גם לגברים עם פינצטה. באחריות אני אומר, יש לנו דיווח פילוסוף רומי שנקרא סנקה, שמתחת לבית המגורים שלו היה בית מרחץ, והוא מתאר מה קורה שם ומה הוא שומע. הוא אומר שעוקר השערות היה מכריז על מקצועו. הוא אומר עוקר שיער. והיה צועק. וכשהיה תופס קורבן, שרצה טיפול, היה מורט לו והוא היה צועק במקומו. בלשונו של סנקה. עכשיו תראו, חשוב מאוד להבין את הדגמים האופייניים לימי הבית השני. המשותף לכל הפסיפסים והעיטורים והאומנות של ימי הבית השני, אלה דגמים שאין בהם דמויות ודיוקנאות, והקפידו מאוד לקיים את הדיבר השני, לאמור, לא תעשה לך פסל בכל תמונה, לא תשתחווה להם ולא תעבדם. שאלה, צמחים מותר? כן. אגב, זה לא פסל. חצי מהתשובה נמצא אמת. לא. בכל מסכה. בשום אופן לא. מה שמותר זה דגמים גיאומטריים, דגמים צמחיים, זה מותר וזה קיים בירושלים בשפע של מקומות, כך במחבר בעבר הירדן, כך במצדה, אבל, שימו לב, בארמון הפרטי של הורדוס בהרודיון הוא הרשה לעצמו חירות, ושם יש גם בעלי חיים. באותה תקופה של מצדה הקפידו בקיום הדיבר השני בהרודיון, שנחשב להיות מקום פרטי, בדעת צפייה מלכותי, וגם בבית המרחץ שלו למשל, הפרטי, יש בעלי חיים. בבית המרחץ התגלו ציפורים, ובדעת צפייה מלכותי, שאולי ראיתם אותו בתערוכת קבורת הורדוס, התגלו תנינים ובעלי חיים וסוסים, כלבים. אין מצב של מקווה. זה נראה כמו מקווה, וזה יכול לתפקד גם כמקווה, ובלבד שיהיו כאן לפחות 40 שעה של מים בלתי שובים. זה לא כל כך תלוי
בצורה אלא במקור המים. אם יש לפחות 40 שאה של מים בלתי שאובים, זה מי נגר, מי גשם, שמותר להוסיף להם כל כמות של מים שאובים, זה יכול לתפקד כמקווה וזה כשר וזה מתאים. פה חיו פרסונל ואורחים, אנשים שעבדו בשירותים השונים. לא, זה לא מקום רק כל כך רגיש. יש מגורים, אני אראה לכם עוד, נראה כמה נספיק. מה זה העמוד הזה? זה בסיס של עמוד? זה לא בסיס, זה חוליה. עכשיו תראו, זה איזשהו מתקן מאולתר גם על ידי המורדים. אם מישהו בונה בצורה כזאת פרטאצ'ית על הפסיפס, זה לא מתאים לבנייה המקורית של אורטוס. בסדר? האם זה מיכל מים, מקום לשטוף רגליים? אני לא יודע, קשה לדעת. אבל זה לא אורטוס. לא, זה נראה מעט. לשטוף רגליים לפני שנפילנים. עוד דבר, שימו לב שיש כאן פתחים מפולשים לאור, אתם רואים? מי ששם לב, יש כאן פתחים לכניסה של אור, ויש לנו כאלה גם בנגב, ויש כאלה בהרודיון, תפגשו בבית. בואו נראה עוד פסיפס יפהפה מימי בית שני. יכולת לתת להם השערות מסוימות, אבל התשובה היא לא... זה לא הרבה, זה לא הרבה. היא אומרת לי על קופצית, הקדמת את הסוף. היא צודק, כולם כולים צודק. אבל בוא אני אגיד לך מה זה להקדיש את השיאה ואני צריך... אם אני ניסיתי להגיד שבמצדה, לאחר שאורדוס חצב את 12 הבורות למטה למרגלות מצדה ומילא אותם במים, במי נגר מנחל מצדה, מי שיטפונות, הוא יכול היה להבטיח מילוי סדיר של בורות שהיו על מצדה. ולא היו הרבה. למטה ב-12 הבורות 41,000 קוב, שזה המון. על מצדה 9,000 קוב, זה לא מעט. ואפשר היה לחיות ברווחה. מה שאתם רואים כאן, זה בור, אבל בגלל המדרגות האלה, החוקרים נתנו לו את השם בור טבילה, בריכת טבילה. אפשר גם לשחות כאן. שימו לב לתאים האלה, אפשר להניח פה בגדים. אפשר גם לטבול כאן, והשאלה מה מקור המים. כדי שאפשר יהיה לטבול כאן טבילה מטהרת, המקובלת ביהדות, צריך ש40 שאה לפחות יהיו נגר מי גשם, וזה לא בלתי אפשרי. אנחנו יודעים להעריך, או מקובל להעריך כמה זה 40 שאה. הממעיטים אומרים 332 ליטר, ראיתי גם כאלה שאומרים 250 ליטר. המרבים אומרים 1,000 ליטר, וגם אם נלך על מידת ביניים כמו חצי קוב, 500 ליטר, יש לנו סדרי גודל. וברור שכאן יש המון מים, מאות קובים, אבל אם 40 שאה ראשונים הם מי גשם, מי נגר שניגרו כאן בחורף ונאספו, מותר להוסיף אליהם מים שאובים, נאמר מהברכות למטה. אין בעיה, אז זה קשר גם לרחצה, כלומר גם לשחייה והנאה וגם לטבילה מטהרת. זאת אומרת, פה למטה אין בור, היו צריכים להביא מהבורות בצפון. זה נכון, אבל תזכרו, אם רצו שזה גם ישמש לטבילה כמו מקווה, ה-40 שאה הראשונים צריכים להיות מי נגר. וניתן בחורף פה, אפילו באזור המדברי הצחיח הזה, לאסוף מי נגר. בכמות כזאת. לכן השם שנתנו החוקרים בריכת טבילה הוא שם ניטרלי, הוא מאפשר את הכל. בסדר? קיבל את השם בית מדרש. בית המדרש. עכשיו אני רוצה להסביר מתי מבנה מוגדר בארכיאולוגיה כמבנה ציבורי. מבנה בדרך כלל של אולם, לעתים רבות מלבני, אבל הוא יותר מחדר רגיל קטן. והעניין הוא שיש פה ספסלים. זה כבר עונה לקריטריון מבנה ציבורי.
לעתים יכולים להיות עמודים ולא חייב שיהיו עמודים. אבל אם יש ספסלים, אולם גדול, זה מבנה ציבורי. בחברה היהודית, מבנה ציבורי, מהבית השני, לפחות שלהם מהבית השני, שימשו בתי כנסת. יש בתי כנסת בזמן קיומו של בית המקדש השני. על זה יש הסכמה, גם בארכיאולוגיה וגם עם מקורות היסטוריים. הוא פונה למכה או לקלאבנט באילת? בימי הבית השני אין אוריינטציה קבועה למבנים. כל זמן שבית המקדש קיים, לא הרגישו צורך לבנות או להקים את המבנים בכיוון מוגדר. הקימו אותם שהטופוגרפיה התאימה להם, שהיה מגרש פנוי וכך הלאה. הצורך הזה קיים, הוא נראה ברור במבנים של המאות שלישית, רביעית לספירה ואילך, ובכל מקרה אחרי החורבן. מעניין הכיוון, אין לו תפקיד. וגם אין מבנה כזה, אין מקום לארון קודש. אם זה אכן בית מדרש, יכלו לשבת כאן לקרוא וללמוד ולהביא ספרים גם עם מחסן, אולי היה כאן איזה ארון עץ. באיזה שנה? אני מדבר על השנים של המרד. ייתכן שהמבנה הזה שימש את הסיקרים או את המורדים שהיו כאן. ויחסית בנוי בנייה פשוטה, ועל מצדם מגלים מבנה יותר מעוצב, יותר מעניין, שיש עליו הסכמה שהוא בית כנסת. והמבנה הציבורי העיקרי בחברה היהודית, ביישוב היהודי באותה עת, הוא בית כנסת. לעתים יש הצעה או לנסות לזהות מבנים אחדים כבתי מדרש. זה מזוהה כבית מדרש. זה מחייב אותי להראות לכם את המבנה שהוסכם עליו שהוא בית כנסת, ולנמק למה קבעו שהוא דווקא בית כנסת. כי אם לא היו מגלים שם ממצאים מסוימים, אני משער שהיו מציעים שזה בית כנסת. בזכות הספסלים. בכל מקום, תסתכלו ותראו למטה את המבנים המעורכים שזה חניון לילה. רואים את אבי תימור בתור חניון יום. אתה פעם ראית סיקריק צהוב עם מצלמה? כן, מכבי תל אביב. אז עם כל הפעילות, איך אחורה מטר? תסתכלו. לאחר שתלמידי בתי הספר היו מרבים לטייל ולהגיע לאילת ולעשות שם הרבה בלגנים במלונות, הוחלט ברשות הטבע והגנים לטפח את האפשרות של לינה באתר עצמו בחניוני לילה מסודרים שמעניקים למבקרים שירותים ומים חמים, מקלחות וסידורי לינה בסיסיים לגמרי, סככות. תראו, החבר'ה באמת, המטיילים שהגיעו לאילת היו הופכים את המלונות, עושים בלגנים ונזקים, שום דבר חינוכי לא יצא בזה. פה הם משתלבים בסביבה ובנוף וחיים עם הטבע, משלמים סכומים הגיוניים, סכומים סבירים ולא סכומים יקרים כמו שדורשים במלונות. זאת מגמה מבורכת, וכן ירבו חניוני הלילה, שתדעו. פה למטה. שתדעו, יכול להיות שגם אתם, אם תרצו פעם להביא את המשפחה ולטייל באיזה מסגרת. מה? שנהיה חיילים. חניון לילה זה אבל לא עלים. יש שם הכל, בסככות. תגיד לאנשים פה לישון בחניון הזה בלילה, אתה תישן פה לבד. לא חשוב. לא. אני לא בא לעשות תעמולה, אני בא לספר לכם על השינוי, קודם כל ברמה התרבותית. נכון, להחזיר אותם חזרה. בואו נעמוד. בסדר, אתם יכולים להישאר לשבת ותסתכלו על הקולומבריו. המתקן הזה הבנוי אגב אבן חולית, זה סוג של אבן גיר חולית. של יונים. נמצאת כנראה באזור יריחו, נקראת תצורת סמרה. נוח לחצוב בה, לאבד אותה, היא רכה. המתקן הזה עם הכוכים התגלה על ידי המשלחת של יגאל ידיד. חפר כאן בשנות ה-60, 63 עד 65. לא ידעו למה זה שימש, ושמעיה גוטמן אמר, לדעתו, גידלו כאן יונים.
בוקר אחד, שמריה לא היה, הגיע לי הדין והבנאי שלו, בנאי אומן שנקרא משה יפה, שגר בשייח אברק, בית שערים. טבעון, אוקיי. הגיעו לכאן עם יונה. אמרו, נעשה ניסיון מדעי. לקחו את היונה, הכניסו אותה לתוך הכוך הכי קטן, היא ברחה. אין לה צפוף, היא נעלמה מיד. כתבו בספר, הספר מצדה, שזה ספר פופולרי. אבל ידין כותב, עשינו ניסיון. זה לא מתאים ליונים. ואז הוא הציע שהניחו כאן אפר של הפרסונל הפגני שהיה כאן בשירות, נקרא לזה, המנהל ההרודיאני. כלומר, המנהלים שהיו כאן במקום שהחזיקו וניהלו את המכלול של מצדה, העסיקו גם פגנים, גם כאלה שנוהגים קרמציה, כי יהודים לא שורפים גופות. אבל אפשר לאתר את זה. רגע, ואז במקרים שלהם יכלו לשרוף גופות והכניסו לכאן את האפר של הנפטרים. היום אנחנו יודעים שבמקרים שנהגו קרמציה אספו את האפר לתוך תיבות גדולות שנקראות אורנות, והתיבות הן ענקיות, סדר גודל של גלוסקמה, משהו ענק בהשוואה לכוכים האלה. זה לא רלוונטי. היום אנחנו מספרים את הסיפור הזה. בלוגיקה אומרים אולי גם קבור יונים. אנחנו היום מספרים את זה קצת באירוניה, וברור היום במחקר, או לפחות יש הסכמה במחקר, שכאן אכן גידלו יונים. למה מגדלים יונים? לבשר ולזבל. נעזוב את ענייני הדואר. הדואר זה קצת יותר מסובך, כי אין צריך נייר דק וקל, ולא רבים ידעו לקרוא ולכתוב בכלל. עכשיו, בקיצור, אני רק רוצה שתדעו שקולומבריה על פני השטח מוכרים בארץ בשורה של מקומות. בבית גוברין. היו מגדלים כאלה בגובה של 6-8 מטר, ויש כאלה אפילו בעיר דוד, וביריחו, ובקיפרוס, ובעין צור ליד בנימינה, ובשבטה, וחורבת אבו חוף ליד להב. אתם אולי מכירים קולומבריה בתוך מערות, באזור בית גוברין. בית גוברין. זה נכון, ליונים זה לא משנה. היונים מחפשות מקום, מחסה, מוגן מפני אויבים. האויבים הטבעיים שלהם הם עופות דורסים, הם זוחלים שונים, טורפים שונים. המערות של בית גוברין, במרשה בדרך כלל, נותנות להם את התשובה, את הפתרון המתאים, והמגדלים הוסיפו להם מים וגרעינים אולי בתקופת מחסור. בקיצור, אין בעיה, גם המגדל הזה נותן להם את התשובות. תשימו לב, המקום סגור, והכניסה, לצורך הכניסה צריך להיות על סולם. זוחלים וטורפים לא יכולים להגיע. וזה התאים להם, אפשר לגדל אותם במגדלים, ואת זה עושים עד היום. עד היום. במצרים, בפרס, לבשר ולזבל, לאסוף את הלשלשת, ולדשן את השדות. אני ראיתי מגדלים כאלה פעילים בירדן בשנים האחרונות. יש כאלה במצרים, חלק מכם ביום כיפור אולי. ביום כיפור ראית? ראיתי בספרים. ביד ישמעאליה ראיתי כמה. בדיוק, גם אני ראיתי. על השלשת הזבל, באמת? כן. התחיל לעשות פה דבר. עכשיו, אני לא יודע לדבר במונחים של חקלאות ממש, אבל לגדל גם היום משתמשים. גינות, קצת ירקות, יכול להיות שכן, אבל אפילו רק לצורכי הבשר, שזו מנה קומפקטית, כי הרי אחרת התחליף הוא לשחוט עגל או כבש, ואז יש בעיה איך לשמור על מה שנשאר. אין מקררים, זה סיפור. להמליח זה סיפור, הכל יקר, ולכן גידול יונים שבעצמן דואגות למזונן. מתעופפות לאזור עין גדי, מוצאות גרעינים. זה המזון האולטימטיבי של יונים. ולכן אין היום בכלל התלבטות שמדובר במתקן לגידול יונים. מה זה אומר היום, ממתי? כי אני שמעתי לפני 20 שנה בכלל סיפור אחר. אבל אני אמרתי היום. לא במקרה אמרתי היום. תלוי מה זה היום. ארכיאולוג היום זה גם 200 שנה. מה שמעת בעבר? לקרמציה? שמעתי על כל מיני גבורות ועל כל מיני מקומות
מקומות ההשפעה וכל מיני... השפעה? כן. אני לא שמעתי בכלל. קרמציה שמעתי, גם חוקרי מרשה הציעו, בלי שמקליסטר הציעו שמדובר בקרמציה, והדעה הזאת לא מקובלת היום. הורדוס נולד במרשה? זאת אחת האפשרויות, אבל לאחרונה נכתב מאמר שהורדוס נולד בחורבת מדרס. מאמר יפהפה של פרופסור ישראל שצמן, שמציע שהוא נולד במדרס, והוא מנמק, והוא מציע, וזאת הצעה מעניינת. היא לא מספיק חזקה, אבל אפשרית. לא שוללים. ואנחנו, נכון. לא יכולים להגיד בוודאות שאנחנו יודעים איפה הוא נולד, הוא מציע מדרס, ואני לא יודע בטוח אם אתם יודעים איפה זה מדרס. כן, בדיוק. בשפלה מול מצפה מסועה, למרגלות מצפה מסועה, מזרחה. עומדים לחפור שם, קיבלתי ידיעה בקרוב שעומדים להתחיל לחפור. חפרו כבר שם. רגע, ומרשה זה לא רחוק משם, נכון? מה? מרשה זה לא רחוק משם, נכון? נכון. הייתה הצעה כזאת של מרשה, אבל יש הצעה אחרת שלפיה מרשה הייתה חרבה כשהורדוס נולד. באמת יוחנן אורקנוס הרס את מרשה. וזה די נכון ודי הגיוני. אנחנו נמשיך. אז נכון להיום זה שבח יונים? וואו. אני מבין שזה ביומיים הם עשו. זה הבור הכי גדול על מצדה. על מצדה הוא הכי גדול. חשוב שתדעו שיש שורה, 12 בורות בסדר גודל כזה למרגלות מצדה. 12. שתי שורות אמנם, אחת שקיבלה את המים שלה מנחל מצדה, אחת שקיבלה את המים מנחל שנקרא בן יאיר, שתי קומות בהפרש של 30 מטר, שורה אחת מן השנייה. וזאת הרזרבה של המים שאפשרה חיים במצדה עם שפע של מים, לא רק לצרכים המינימליים, אלא גם להנאה ופינוקים. המתקן הזה חצוב בסלע, ולא טבעי, חצוב, הסלע סדוק מאוד. ולמה הוא כל כך סדוק? בגלל הפעילות הטקטונית. ואז תוקעים מזמל ומוצאים איזה שבר. תוקעים מזמל בסדק ועוקרים אבן, ואז צריך לטייח את הכיוון. כמה זמן אחר? שנים אחדות, לא יודע. תלוי כמה אנשים עובדים בו זמנית. וזאת חידה. אנחנו לא יודעים כמה אנשים עבדו. יכול להיות שעבדו פה עשרות אם לא מאות אנשים בו זמנית, אבל זה ברור שזה יותר מהר. אבל זה לוקח זמן. והמפעל האדיר הזה, הינהו לפנינו. זה ממי הורדוס? ממי הורדוס. חד משמעי הורדוס. תראו כמה שכבות של טיח יש כאן, והשכבה החיצונית, כלומר הקרובה ביותר אלינו, זה טיח חלק, הידראולי, עתיד לפני מים. ורואים את קו אגירת המים. תסתכלו כאן למעלה. רואים? מה מקור המים? חלק מהם. חלק זה גשם מפני השטח. יכול להיות שרוב המים מהבורות התחתונים. אבל יש עוד בורות הרבה יותר קטנים על מצדה. זה הכי גדול ממש. אני לא יודע, משהו כמו 3,500 או 4,000 קוב. זה... מה זאת אומרת מהבורות התחתונים? איך הגיעו לפה מהבורות? חמורים. עם קדים, עם מכירים חמורים? את השבילים, אולי אני אדבר על שני מסלולים. מהבורות העליונים עלו בשביל שנקרא שביל המים, שהוביל אל פינה שעוד נגיע אליה. מהבורות התחתונים הגיעו אל שביל הנחש. וכך עבדו שתי שיירות במקביל, ובסופו של דבר מילאו את הבורות על מצדה. וכל זמן שיש מים בבורות התחתונים ובבורות העליונים, הם יכולים לחיות שנים. שנים אחדות. מה הם עומדים זה עם פטריות וחופש והכל? לא נכון. רגע, בואו תשמעו. בירושלים במלחמת השחרור התבססו על מי בורות. חילקו אותם במסורה.
אחרי שבישלו עם המים, שטפו איתם את הכלים ועשו כביסה והשתמשו בכל טיפת מים, אבל התבססו על מי בורות, כי לא היו מים ממקורות אחרים. בקיצור, המים בבור, אם הבור לא פתוח, להפך, אם הבור סגור, המים יכולים להיות במצב טוב. ברור שיש בהם קצת סחף, וברור שזה לא דומה למים של אקוויפר, מי תהום, אבל המים בהחלט ניתנים לשתייה, וככה חיו בעבר, וככה חיים היום חלק גדול, לא קטן מאוכלוסיית העולם, שאין להם מים זורמים בבתים. באפריקה ובאסיה. חיים עד היום רבים שמתבססים על מי בורות. אז מי בורות הם לא פסולים לשתייה, הם לא טובים כמו מים של אקוויפר, מים מעומק הקרקע, אבל זה מה שיש. זה היה הפתרון שהביא הורדוס ועשה מהפכה בעצם ביכולת להתקיים במצדה לאחר שמשפחתו סבלה כאן צמא, ממש, וכמעט נטשו את המקום. שאלה אינפורמטיבית, בזמנו של הורדוס, הבטון והמלט הומצא לידי הרומאים, נכון? או שזה כבר... פה לא מדובר על בטונים, פה מדובר על טיח, שבוודאי כבר היה. זה טיח. ויש סוגים שונים של טיח, שזה סיד שרוף עם אפר, ויש הרכבים קצת שונים. העניין הוא באמת יכולת להחליק את הטיח, לעשות את הגמר של הטיח חלק, ואז הוא טיח עמיד בפני חלחול. ופה אנחנו רואים כמה שכבות, איך שאתם לא מסתכלים. אתם רואים את שכבת האבנים. זה נקרא דבש. יש 4 שכבות. מה עוגה הונגרית? דבש. מה עוגה הונגרית? דבש מוצאים גם בנגב, בערי עובדת, במושית. רואים בבורות את הדבש, מצפה את הקיר. לזה קוראים דבש. דבש לאבנים, אבני לקט. ואלה שכבות שתיח, תראו כמה שכבות, שכבות. השכבה החיצונית היא להבדיל מאבנים מסותתות. מוקפדת ביותר. 12 הבורות שאתה אומר נמצאים לא פתוחים כעת לציבור. אותה תקופה. כולם? כי הדבר שהיה... כולם. בתקופה החשמונאית היו גם בורות אחדים, אני מקווה להראות לכם. זה לא דומה לבורות שלו. הם הרבה יותר קטנים, והם התבססו רק על מי נגר שהיו על ההר עצמו. ואז המשפחה שלו סבלה כאן צמא. בסדר? ואז הוא אמר, כשהוא חזר ושלט ביהודה כמלך, אמר, אני אשקם את מצדה, אני אבנה אותה במתכונת אחרת, ואכן הבטיח למי שמתגורר כאן שפע של מים. עכשיו תראו, כשהתפתח מיתוס מצדה, שנות ה-40, ראשית שנות ה-40, תנועות הנוער פקדו את המקום, השאירו כתובות. 47. אתם רואים כאן כתובת שהשאירו מטיילים שהגיעו מחברון, הלכו ברגל כמה ימים, עם כל הציוד על הגב. ביקור סמינר הנוער העובד ברביבים, 70 נפש דרך הנגב המתיישב. אתם יודעים, בתאריך 10 לינואר 43, בתאריך הקמת רביבים. שלט היסטורי. בוודאי. פעם זה היה גרפיטי ולכלוך, היום זה היסטורי. זה בדיוק הקמת 3 המצפים בנגב. גבולות רביבים ובית אשל. כן, ביקור הנוער עובד ברביבים, 70 איש דרך הנגב המתיישב. זוהר, כנראה ראש זוהר, סדום עומרי, כנראה הוא בוקק, ופנינו חברונה. היו כאן עוד גרפיטיס כאלה, אני היום מתקשה לראות אותם. אז זו מזכרת בימים שמצדה הייתה לסמל. הכל בסדר. קרה משהו. מאז עברו גלגולים שונים. הפתחים נועדו לכניסה של אור ואיזרור. המקום המוצל מגשם לבד. מלמעלה. אגב. המקום המוצל מבטיח שלא יתפתחו עצות. כן. לא זהו, הוא מכניס אור. לא כל כך הרבה. זה לא מספיק? לא מספיק. בשביל שיתפתחו עצות צריך קרינת שמש ישירה. בסדר?
עדיין את ה... שימו לב, לא כל השטח של מצדה היה מיושב או בנוי. לדעתי, כל השטח חפור, אולי עוד קצת באזור הכנסייה יש עוד מה לחפש שם, כל מצדה חפורה, וזה בניגוד לחפירות באתרים אחרים שלא נוהגים לחפור שטח עד הסוף. או נגיד אתר, כמו תל, לא חופרים אותו בשלמות כדי להשאיר שטחים לביקורת של בני הדורות הבאים, שיהיו להם מדעים שלא עומדים היום לרשותנו. ותדעו לכם שכל כמה שנים נוסף תחום מסוים למחקר שלא היה קודם. זה מדהים, אבל זה עובד כל הזמן. הדוגמה האחרונה, לתארך קירות של טרסות לפי מידת הקרינה שסופג החול לפי קרינת השמש. נדמה לי שזה נקרא OSL, משהו כזה. היה פרסום על זה רק לאחרונה בכנס באוניברסיטה העברית, כנס שנתי, חידושים במחקר ירושלים. בקיצור, יש מחקר שיכול לתת לנו כרונולוגיה של קירות, של טרסות לפי החול שנצמד, שהונח בצמוד לטרסה. הוא חלק מההידוק של הקרקע צמוד לטרסה. מה, זה דבר שלא ידענו, לא חשבנו. ואם בודקים את כמות המדעים שהלכו והצטרפו מאז ראשיתה של הארכיאולוגיה, שהיא בסך הכל תחום צעיר, כל כמה שנים, 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה, נוסף או נוספים, תחומי מחקר נוספים, אנחנו משאירים לדורות הבאים את היכולת להתמודד עם מה שאנחנו עשינו, לטוב ולרע. הם יוכלו לבדוק אותנו, ואולי לא תמיד לקבל את המסקנות שלנו. בכל מקרה, מצדה, בגלל שהיא אתר לאומי חשוב, היא חפורה כמעט ב100%. זה לא מקובל. הוא לא היה כאן שום דבר. אין כאן כלום. עכשיו פה, בשוליים, בחלק הדרומי של מצדה, התגלתה בריכה פתוחה. זאת אומרת שכאן יכלו, כמו שאמרתי, לבלות, ליהנות משפע של מים ופינוקים, מה שהתאפשר בעקבות שאיבת מים מהבורות, 12 הבורות שהזכרתי. הבריכה לימודית של אוניברסיטת מצדה. תשמעו, זה אומר שהורדוס ידע לחיות. זה הוא והמקורבים אליו, האורחים שלו. והורדוס בנה בריכות גם במקומות נוספים. למרגלות ירודיון בריכה גדולה, ביריחו, אם כי הוא לא היה ראשון, גם החשמונאים כבר בנו. אבל שם הוא הטביע אנשים. נכון. את אריסטובולוס, אחיה של מרים. הוא הטביע פה? ביריחו. ביריחו. ביריחו, אכן. בואו נמשיך עוד קצת כאן. רואים את הירוק. בואו תעברו הלאה בבקשה, יש לנו פה תכף שיחה עם הורדוס. אני מבטיח לכם שאנחנו יודעים לתקשר עם הורדוס, תכף תראו. אני קבעתי איתו ב1:05. הנה הדייק כאן מטפס על השלוחה. הנה המחנה השביעי. יש פה שביל כזה שעולה למעלה. לא, אפשר. הלו, יש האזנה? רואים שהוא דרוך. יש. בואו, כדאי שאני אראה לכם. איתו יש דברים כדאי להתקרב. שום דבר. אוקיי, שימו לב. אפשר לראות את הדייק כאן על הרמה שממערב, ממשיך. מגבעת הקברים. שימו לב, הנה רואים את הדייק מלווה אותנו ממערב מעבר לנחל מצדה, יורד כאן את השלוחה, מגיע למחנה השביעי. רואים פה? מחנה השביעי, מטפס על השלוחה, עובר את האוכף, מגיע להר אלעזר. אתם זוכרים את השם של ההר ממול? הר אלעזר, ועל המורדות של הר אלעזר הוא ממשיך ויורד לכיוון המבואה, ושם אנחנו רואים את 3 המחנות שפגשנו קודם. בסך הכל ראינו 7 מחנות. נדמה לי שאת מחנה אחד שעוד לא ראינו זה הרביעי. נראה אותו עוד מעט.
דיברנו על 8 מחנות, ראינו 7 בינתיים. כל מקרה, נחל מצדה עושה כאן שתי פניות. אחת, כשהוא מגיע מכיוון מערב ועושה דרך וסיבוב חריף לכיוון דרום, וכאן מנצל קווי שבר ומתחתר מזרחה לכיוון הים, בעצם מסייע לבידוד של ההורסט הזה של הצוק של מצדה. עכשיו, ברור שאם יש שיטפון ויש זרימות, אז זה יכול להיות מעניין, זה מרשים. אפשר להיות פה כשיש כן, אפשר לחכות. או יופי של מקום לראות. כן, אחלה מקום לראות שיטפון. לא בכל גשם יש שיטפון. רואים ממול, על ההר, על הר אלעזר, רואים את המחנה השמיני? רואים בפינה הימנית? ויש כאן מסלולי טיולים שעולים על הר אלעזר, שמגיעים, אתם אתמול טיילתם בנחל? לא. לא. גם דוד יום פה. נחל יעילים. אוקיי. עכשיו תראו, אני קבעתי עם אורדוס פגישה, שיחה בעצם, והכלל הוא שאנחנו צריכים לצעוק אורדוס והוא עונה. אני אתן קצב, ואם נצעק חזק, הוא יענה. הוא עונה דוס. אני אענה. הוא יענה בטוח אם נצעק חזק וביחד. אז הסיפור הוא כזה, אני נותן קצב. 3, 4, וצועקים אורדוס, ככה קצר. אורדוס, הכי חזק שאפשר. רגע. 3, 4. אורדוס! לא רציני. ואני מבקש לא להתערב ולא להפריע, כי אנחנו קבענו איתו וזה לא נעים. בדיוק שהוא ענה שדי. לא להגיד מילה אחר כך. אני רוצה לצלם את הכל. תקליט. מוכנים? 3, 4. אורדוס! בבקשה. שייתכן שהוא מייצג את התקופה החשמונאית. ולמה אני אומר זאת? מאחר בור מים מהתקופה החשמונאית. ממוקם במקום הכי נמוך במצדה. והוא מסוגל לתפוס מים מכל המדרונות האלה, אבל הנפח עדיין מוגבל. והמשפחה של אורדוס שברחה והסתתרה כאן או שעתה כאן שנת 40 לפני הספירה נקלעה למצוקת מים. זה לא רק המשפחה, זה גם מלווים. היו 800 איש. אבל ההצעה שמועלית כעת, או לאחרונה, שהבור הזה הוא חשמונאי. וקשה מאוד, אי אפשר לתארך את זה בצורה מוחלטת וברורה. זה קשה. התגלתה קצת קרמיקה הלניסטית, מטבעות חשמונאים, זה כן, באזור. ייתכן שבאמת הבור הזה היה מקור ההשראה לאורדוס לפתח את מצדה ולהשקיע חציבת בורות ואספקת מים מסודרת יותר. בחפירות שהיו כאן גילו חרסים מהתקופה הביזנטית. מה שאנחנו רואים כאן זה מקום התמודדות של נזיר שבעצם היה חלק מהלאורה שהתכנסה בסופי שבוע בכנסייה. יש כאן תאים שקצת שופרו, אתם רואים יש כאן נישות שאולי תחילתם בצורה טבעית, אבל יש כאן חפירות והרחבות בתנאים מאוד אלה בסיסיים שהספיקו לנזיר או לא. אני חושב שרק אחד. ובמקרה שלפנינו עוד חדר עם קולומבריום. עם קולומבריום. נכון, זה אפשרי. בסדר, שיהיה ברור שהגג היה פתוח. קירות סוגרים במעטפת, נותנים הגנה, הגג צריך להיות פתוח, והיונים מתעופפות, מלקטות זרעים באזור אינגדי או איפה שלא יהיה, וכאן אפשר לאסוף אותן בלילה, תופסים אותן. עפות וחוזרים, מה שנקרא. כן. קשה גם מפה קשה מאוד להרים את הסלע פה. ותראה איך בדיוק בין הרביעי לחמישי, הנה הרביעי, לפני הרביעי יש לך 3 מכן. איפה הגבעה של הקברים? ו4 מפה, כי היה 8. פה המפקדה. אליו מוכר, הוא קיבל את השם סוגר המגילות, כי גילו פה כל מיני תעודות וטקסטים כתובים
גם של יהודים וגם של הרומאים, הכל כאן ביחד. אני רוצה למנות אותם, את החשובות שבהם בוודאי. גילו כמה תעודות מקראיות או מגילות מקראיות, חלק מספר בראשית, חלק מספר ויקרא, חלק מספר תהילים. הזכירו בסרט, אני חושב. אהוד נצר הזכיר חלק מספר, אני חושב תהילים. גילו כאן חלק שנקרא שירות עולת השבת. שירות עולת השבת איזה סוג של מזמור שנשאו אותו ב-13 שבתות, במהלך 13 שבתות רצופות בבתי כנסת. כבר היו בתי כנסת, אם כי לא רבים, ו10 מזמורים כאלה, או 10 טקסטים עם שירות עולת השבת מצאו בקומראן. למעשה השם האמיתי של קומראן זה סככה. קומראן זה שם מאוחר, די מודרני, שם ערבי. השם הקדום של קומראן, סככה. ושם מצאו 9 כאלה, ולכן חוקרים, או היו חוקרים שהציעו, שזו עדות לכך שאיסיים שברחו מקומראן הגיעו לכאן, והביאו את הטקסט הזה שהתגלה כאן. זה מעניין, כי באמת קומראן נכבשה על ידי אספסיאנוס בשנת 68 לפני הספירה, לספירה, ומצדה עוד לא הייתה בכלל במצור. מצדה הושמה במצור לא לפני שנת 73. זו לא עדות מובהקת לכך שמישהו מקומראן הגיע, אבל זאת אפשרות. זה מקל עלינו לדבר על מורדים ולא רק על סיכרים. גם זה הגיוני שהגיעו כל מיני פליטים. זה נכון, זה סביר. יוספוס רק לא כותב את זה. התגלה גם ספר חיצוני ליהושע. אתם יודעים, יהושע זה חלק מספרי המקרא, אבל יש ספרות חיצונית שלא נכנסה מה שנקרא לקנון, אז גילו כאן קטע מספר יהושע, גילו כאן מין כתובת המזכירה את הר גריזים, מעין ברכה הנוגעת להר גריזים. היו כאלה שאמרו, איזה יופי, היו כאן שומרונים. אני רוצה להזכיר לכם, והנחה ובתקווה שלמדתם את התקופה ואת מערכת היחסים האחורה בין יהודים לשומרונים מאז ימי שיבת ציון, לא קיבלו אותם לחיק העם היהודי, לא קיבלו את הערכה שלהם או את הדרך שבה הם הציגו את עצמם כצאצאי שבטים שמעולם לא גלו, רואים בהם נוכרים לכל דבר. באמת הם הוברו על ידי ממלכת אשור בשנת 722 לאחר כיבוש שומרון. זאת האמת האמיתה. הם הגיעו מכמה ערים במסופוטמיה, מקוט, מחמת, מאו וספרווין, וחז"ל מכנים אותם בלשון גנאי בשם קוטים. הם לא יהודים. הם לא היו יהודים, והם לא יהודים גם היום, למרות סופי צדקה. שיחקת אותה. היא עברה גיור, אני חושב. עברה גיור כדי להתקבל לחיק עמנו המיוחד במינו. אבל הם עשו את יהודים לכל דבר, אז מה... הם קיבלו במצוות שונות ודקדקו יותר מיהודים רבים. הסך הכל הוא שלא הכירו בהם כיהודים, כי הם לא במוצאם, הם לא יהודים. כי אנחנו גזענים. אנחנו עם קדוש ומיוחד, ולא קיבלו אותם בעבר, לא נתנו להם להשתתף בבניין בית המקדש או בשיקום חומות ירושלים. כלום. דחו אותם והיו סכסוכי דמים בינם לבין יהודים. הם רצחו יהודים שעלו לרגל מהגליל לירושלים ועברו בארץ שומרון והם טבחו ביהודים. בקיצור, לראות בעדות הזאת שמזכירה את הר גריזים אפשרות לכך שגם שומרונים ישתתפו כאן לצד היהודים לא בא בחשבון. מה כן? טקסט נוסף שמדבר, יש שם מין פסוק שאומר לרננה הר גריזים, התגלה גם בקומראן. אבל שם התגלה טקסט יותר ארוך שממנו אפשר להבין שזה יום של שמחה.
היום שבו יוחנן הורקנוס כבש את הר גריזים והרס את המקדש השומרוני שהיה שם. כלומר, זה דווקא ביטוי שמחה לעד. זה ממש יום של שמחה לעד. וכנראה שגם הקטע הזה הוא דומה, אם כי הוא התגלה בפרגמנט, חתיכה יותר קטנה. אין עדות לנוכחות של שומרונים, ומי שחושב שהסיפור של הר גריזים, או השם הר גריזים, זו עדות כזאת, חובת ההוכחה עליו, כי זה לא מתאים לרקע ההיסטורי בשום צורה. אם יש מקדש בהר גריזים, איך זה מסתדר עם המקדש שלנו? היה להם מקדש עד ימי יוחנן הורקנוס, והוא הרס אותו. ואם הוא הרס אותו, זה מכיוון שהוא ראה בהם פגנים, כי הם נלחמו, החשמונאים נלחמו נגד עבודת האלילים, עבודה זרה וערים נוכריות. אי אפשר להתעלם, כשמצרפים את כל הנתונים האלה, התמונה צריכה להיות ברורה. מה שעוד התגלה כאן, תלוש משכורת של חייל רומאי. ראיתם את התלוש הזה? ראינו את זה. ראינו במוזיאון. תראו, את התלוש המשכורת החייל הזה היה בהסתדרות, השמור ביותר בעולם. התגלה עוד תלוש אחד לדעתי במצרים, נדמה לי שהיום הוא בז'נבה או בשוויץ, אבל הוא פחות שמור, וזה כאן, אולי בגלל האקלים, אני לא יודע, שרד בשלמות או בחלק גדול. והתלוש הזה מלמד על דרך התשלום והניקויים מן השכר. השכר של חייל בליגיון, בליגיון רומי, הוא היה בערך 225 דינרים לשנה, שאותם הוא קיבל אחת ל4 חודשים. אבל ניקו לו מראש את האוכל שהוא לקח, את המחיר של האוכל שהוא לקח מן האפסנאות של הליגיון, ובישל לעצמו, לידיעתכם, את המספול הסוס אם היה לו, את הנשק והציוד והביגוד וכל מה שהוא לקח. ונשאר, וכשהם השתחררו הם עוד קיבלו כל מיני תוספות וקיבלו נחלות קרקע והפכו להיות וטרנים. מה הניקויים שאפשר לקרוא שם? 20 דינר על אוכל, 16 דינרים על מספול הסוס, 7 דינרים על איזה טוניקה אלבק, טוניקה לבנה, ועוד 5 דינרים על סנדל מסומר, על הסנדלים המסומרות. תראו לכם, הסנדלים האלה זה סנדלים שהיו נעליים של אנשי הצבא. באמת היו מסומרות בחלק התחתון. באמת התלוש הזה חשוב. השם של החייל גאיוס מסיוס מביירות. גאיוס מסיוס, חייל בליגיון העשירי, מצאו מביירות, ותלוש חשוב ביותר. אגב, זה לא נורא, זה 20%. הוא קיבל 80% נטו, אני מקבל רק 50% נטו. אבל על סנדלים הוא שילם 2% ממשכורת שנתית. אבל כמה שאתה אוכל באלתא, צריך לקבל רק 20%. אגב, שים לב שהוא קיבל, האוכל שלו זה 20 דינר ושל הסוס 16 דינר. זאת אומרת, אוכל לא משהו. לא נצא, זה הרבה קש. רשום שם המילה סטיפנדיה. אצלי הדלק חינם, אז לא אכפת. זה המשכורת. זה משכורת. בסוף אנחנו כולנו עוד נרצה להתגייס לליגיון, אני חושב. רק צריך להקים את הצבא הרומי מחדש. אתה מבין שהיה לו סנדלי מעצבים? 2% מהמשכורת השנתית זה סנדלי מעצבים. עכשיו, גילו גם קטע מפואמה שנקראת איניאס. איניאס שכתב המשורר הרומי וירגיליוס, ותלושים של תרופות שהן מבוססות על האפרסמון. יודעים, בעין גדי קיבלו אפרסמון, ויכול להיות שיש זיקה מובהקת בין מצדה לבין עין גדי. יש טוענים שהאינטרסים הרומאים במצדה קשורים לשמירה על עין גדי, שמשם הרומאים גבו נתח מאוד משמעותי במיסים, וזה היה מקור הכנסה חשוב. כי השיווק של האפרסמון היה כל כך, נקרא לזה, קשור. הכניס כל כך הרבה כספים למגדלים ולמשווקים. זה היה איפסן לורן של התקופה. סיליקון ואלי. זה היה הבושם הכי מבוקש באותה, יותר טוב מכל בושם אחר. ממה, מהפרחים?
זה לא אפרסמון. זה שרף של עץ שנקרא אפרסמון. זה לא אפרסמון לא דומה. זה עץ שבבר אילן טוענים שגילו אותו, יודעים לזהות אותו, ועכשיו הם מתלבטים איך להפיק את השרף ולהפיק בושם. הם עוד רחוקים בינתיים. פרופסור זוהר עמר מבר אילן היה בכנס בירושלים, 3 שנים כמדומני, אומר שהוא גילה את העץ, כבר לפניו היו כאלה שהם אמרו שהם יודעים לזהות, והוא הציע את זה ורק עוד לא הוכיח שהוא יכול לייצר את הבושם. אבל כך או אחרת יש היגיון בטענה שיש קשר בין השליטה על מצדה, ראה חיל המצב, שנשאר, לבין תפקודה של עין גדי כיצרנית של הבושם היקר שהרומאים גזרו קופונים רציניים. חיל המצב היה פה, היו פה שיירות. שיירות לא עברו כאן. נחל זוהר. שיירות זה לא אזור. נחל זוהר לא כך רלוונטי באותו הקשר. שיירות חצו את מרכז הנגב מפטרה דרך נחל נקרות לכיוון עובדת, חלוצה, ניצן, עזה. לא כל כך לאזור הזה. יש לי שאלה אליך, למה הרומאים כל כך התאמצו לקבל שליטה על המקום הזה? אני מציע שמצד אחד זה אסטרטגי, הם רצו לשלוט במקומות שאימו על השלטון הרומי, וזה המורדים. אבל הם ראו בזה איום, זה לא היה כוח משמעותי שמהווה כאיום. 1,000 איש? כאילו מה? איזה איום? 1,000 איש יכולים לעזור למרד להתלקח מחדש. זאת הנקודה. 1,000 איש זה לא איום רציני, אבל לא משאירים אותם כגחל לוחש, מה שנקרא. לא משאירים את המוקדים האלה. זה הטריגר העיקרי. אני מניח. אבל אני לא שולל את האפשרות של האפרסמון. זה אינטרס כלכלי ואולי זאת הסיבה העיקרית. אז היו כאן תרופות שמבוססות על האפרסמון. נגד כאבים שונים, כאבי ראש, שאנשים קיבלו מרשם רפואי. לכן הסוגר נקרא סוגר המגילות. נמשיך הלאה לפינה נוספת. אתם זוכרים שדיברתי על המושג מבנה ציבורי? זוכרים? כן. אנחנו במבנה כזה. תראו, ברגע שאנחנו מזהים משהו דמוי אולם עם ספסלים, אנחנו במבנה ציבורי. ידין חפר את המבנה הזה. אגב, יש פה לא רק ספסלים, אלא גם עמודים שהחזיקו גג. זה בכלל תומך בגרסה או באופציה הזאת. זה נכון. עכשיו, א', זה מבנה משולב בחומת הסוגרים, וידין חפר כאן, ומתחת לרצפה הזאת, בעומק של 30 סנטימטר, אולי קצת יותר, מצב זבל סוסים, או פרדות. השכבה הזאת כוסתה, לאחר מכן הוקם המבנה שאתם רואים כעת. בתוך המושבים, מתחת לשכבת הטיח התגלו פריטים ארכיטקטוניים. התגלו כותרות ועמודים וחוליות עמודים שפורקו מן הארמונות של הורדוס. אם כך, המבנה הזה הוא פוסט-הורדוס. עכשיו, להזכיר לכם, אחרי מהורדוס שלט כמה שנים אחדות בנו ארכלאוס, בין 4 לפני הספירה עד 6 לספירה, ולאחר מכן תקופת הנציבים שיושבים בקיסריה ואין להם שום עניין במה שקורה כאן, וארכלאוס נחשב להיות שליט חלש ולא מוכשר. ואז אנחנו מגיעים למרד. והמורדים במצדה, שבעצם אנחנו מדברים על סיכרים, ואולי גם אחרים, נזקקו למקום התכנסות. וגם מקורות ספרותיים, בעיקר יוסף בן מתתיהו, מזכיר בתי כנסת שפעלו בזמן קיומו של בית המקדש. הוא מזכיר בית כנסת בקיסריה, הוא מזכיר בית כנסת בדור. כלומר, המוסד הזה כבר היה קיים בימי הבית השני. מה צריך שיהיה בבית כנסת קדום כזה שכבר מתפקד במאה הראשונה, נאמר לפני הספירה, או במאה הראשונה לספירה?
מה מאפיין אותו ומה יהיה בו, ואולי גם מה לא יהיה בו. הוא לא יהיה מכוון בהכרח לירושלים כי לא הרגישו צורך. ועוד לא מוצאים מקום קבוע לארון קודש. בסך הכל, על פי כתובת שהתגלתה בעיר דוד, כתובת תאודוטוס בן ותינוס, נהגו בבתי הכנסת לקרוא בתורה וללמוד מצוות. ובכתובת המתוארכת למאה הראשונה לפני הספירה לא נזכרת תפילה. אז אנחנו מבינים שבבתי הכנסת הראשונים האלה שהיו קיימים בזמן קיומו של בית המקדש לא התפללו. אין עדיין תפילה בציבור. התפילה בציבור תופיע רק מאוחר יותר בדור יבנה, לא לפני שנת 85 לספירה. אז מה שכן עשו, קראו בתורה ולמדו מצוות. וזה אומר שהספר שאולי הוחזק במחסן סמוך או בחדר סמוך, הוכנס לכאן והונח על שולחן מעץ, ויכלו לקרוא בתורה או ללמוד מצוות וכך הלאה. זאת הפרשנות שלנו, המובהקת, המקובלת לגבי תפילה בציבור או לגבי השימוש בבתי הכנסת, שזה מבנה ציבורי פשוט עם ספסלים שנועד להתכנסות לצרכים קהילתיים, לאספות, לטקסים וללימוד תורה וקריאה בתורה ולימוד מצוות. עכשיו ידין לא רק שחשף את הספסלים האלה על כל עם העמודים, אלא גילה בחדר הסמוך גניזה. בתוך שקעים בקרקע גילה חלק מספר דברים וחלק מספר יחזקאל, חזון העצמות היבשות. ברגע שמוצאים גניזה, זה כבר מוסיף, זה נדבך מאוד משמעותי בזיהוי הזה של בית כנסת. והאמת שבחפירה מצאו גם חרס או סטרקון ועליו הכתובת מעשר כהן. מה זה גניזה? גניזה זה התמנה מכוונת של טקסטים יהודיים קדושים של ספרי קודש שנתבלו בדיוק, ולא זורקים אותם ולא שורפים אלא מטמינים אותם בצורה מכוונת. כמו קבורה, כמו קבורה כאילו. כן, בדיוק. עד היום לא זורקים כתבי קודש אלא מטמינים אותם, כמו קבורה. זה נקרא גניזה. בסדר, גניזה, זאת המילה, גניזה. גונזים אותם. ולכן הגילוי הזה של הטקסטים, של חלק ספר דברים, חלק ספר יחזקאל, הם הנותנים, ונקבע שזה בית כנסת. ואין כאן עיטורים מיוחדים, מנורות כבר היו ידועות, אבל אין כאן מנורות. בבתי כנסת מאוחרים כן מוצאים מנורות, אבל זה הספיק, וזה התקבל, וזה דבר שאין עליו עוררין. מה שעוד מאפיין חלק מבתי הכנסת הראשונים האלה, מקווה קרוב, מקווה טהרה, ויש כאן בקרבת מקום מקוואות, אני אראה לכם בהמשך. בקבוצה הקטנה הזאת של בתי כנסת שפעלו בזמן קיומו של בית המקדש השני, אני אמנה את גמלה, את מגדל, את קריית ספר, או מה שקוראים גם מודיעין עילית, את אום אל עומדן בכביש העוקף של מודיעין, אם זה אומר לכם, כביש שמוביל לבר קנדה, את הרודיון, אולי גם את יריחו, ואת בית הכנסת בעיר דוד שנקרא תאודוטוס בן ותינוס, שהוא לא התגלה, אבל כתובת מלמדת שהיה כזה. זו קבוצה קטנה וחשובה ומצדה נמצאת במקום טוב שם. אחד מבתי הכנסת הקדומים שהתגלו, המתוארך לזמן קיומו של בית המקדש השני. בסדר? מבנה יחסית פשוט ומקווה טהרה, נראה עוד מעט. בסדר, בסדר? יותר על מצדה. זה אמות המים? מערכת בורות המים, שהורדוס חצב ממש מתחתנו, מפלס. זאת אומרת, הורדוס זה בידיים שלו, נכון? לא, בידיים של מאות אולי אלפי עבדים או פועלים אחרים. איפה אנחנו פה? תראו. אבל בסדר, הוא היה יוצא, הורדוס זה לא היה יוצא. מגיע לפה, לא היה לנו כלום. תראו, הנה המערכת.
שמרגלות מצדה. בית הכנסת נמצא באיזשהו מקום פה, באיזשהו מקום פה, זה הארמון המערבי, זה הארמון הצפוני. אנחנו באיזשהו מקום פה. אנחנו מעל, הדגם הזה נמצא בערך פה. עכשיו, בואו נראה. הורדוס ניצל את השיטפונות בנחל מצדה, שבעיקרון זרמו והתפתלו סביב מצדה, חסם את הזרימה שלהם, הוביל אותם באמה, ומילא את 8 הבורות שאתם רואים פה. בסדר? 8 בורות, וגם התקין שביל שזכה לכינוי שביל המים. איפה הבורות? את לא רואה אותם. כשעלינו ראינו. כשעלינו הראית לנו את זה. תקשיבו, סליחה, הראיתי בור אחר. את הבורות האלה אפשר לראות רק אם יורדים לכיוון הסוללה, ובעיקרון אפשר גם להגיע ממש פיזית. כעת הכניסה אליהם חסומה, עומדים להכשיר אותה וכך עוד שנה אני חושב או פחות. אני יודע שעומדים לתקן שם איזה מפולת, אבל הבורות זה סיפור מאוד מרשים וחשוב. כן, את הבורות מילאו באמצעות מים שנתפסו בשיטפונות מנחל מצדה. העלו אותם על שביל שזכה לכינוי שביל המים. איך העלו אותם? חמורים, נודות וחמורים, והובילו אותם ומילאו בורות על מצדה, כמו הבורות שאתם רואים כאן. אלה בורות קטנים, ויש פה עוד, יש פה כמה וכמה בורות, כולל הבורות שראינו קודם. וגם הבור הגדול זכה למין אספקת מים באמצעות חמורים, וככל שהבורות כולם מלאים, זה מבטיח את ההישרדות והקיום של מגיני מצדה. קבוצת בורות אחרת קיבלה את מימיה מן הערוצים האלה, המוכרים בשם נחל בן יאיר. שתי האמות עוברות על גבי גישרון את הענקיק הזה, או הערוץ הזה שנקרא גיא הארמון, כך קוראים לו. ולמעשה פה גישרון ממש נשאר, גישרון מימי הורדוס שלם לגמרי, והגישרון פה נהרס. אבל פה נחצבו 4 בורות, והובלת המים נעשתה על פי הממוצע, חופרים מציעים, שמכאן יצאו שיירות והתחברו עם שביל הנחש. כלומר, השיירות האלה לא נפגשו ולא הפריעו לשיירות שיצאו מן הבורות של השורה העליונה מנחל מצדה. כאן הייתה שיירה, כאן הייתה שיירה, וכולם מילאו בורות על מצדה. זאת ההצעה. עכשיו פה יש שביל שמלמד על כך שהיה מגדל ששמר על כל נושא אספקת המים. ואין לנו עדות לכך שהייתה דרך רצינית מהצד המערבי. הנושא הזה, איך אומרים, הוא מסופק, הוא בבעיה. יש איזה קטע דרך הרבה יותר רחוקה מכאן, ואין משהו רצוף ואין משהו ברור בשחזור שבוצע על ידי מיטב החוקרים של מצדה. הם לא מראים דרך כזאת. הם מראים שביל קצר מקומי שהגיע למגדל שלא נחפר, או עדיין לא נחפר, במקום מאוד מסוכן ויש בעיה נגישות. בואו נראה איך זה עובד בפועל. לא הבנתי בשביל מה זה, עכשיו אני מבינה. במקרה יש לי מים, יש קורונס. תראו, אני צריך להזרים כמויות קטנות כדי להראות את התוואי של המים. אפשר לעשות קפה. בסדר? הכוונה שמים לא יגלשו מן האמה הזאת, ותראו איך הבורות מתמלאים, ואז שאבו מהבורות והובילו באמצעות חמורים. פה זה כבר יותר פשוט, כל ערוץ כזה מתעל את המים, כולם זורמים אל אותה אמה וממלאים את הבורות התחתונים. בסדר? וכל מקום עולים בשיירה נפרדת. רגע, הבורות ממש חפורים על שפת התעלה לעומק? איזה בורות אדירים. בסדר גודל של מה שראינו. 12 בורות, 3,000 קוב. לא, מעלים מפה חמורים, ומעלים מפה זה אמור להיכנס כאן וגם לזה, רק פה לא חפור מספיק. אמור להיכנס, ופה יש חלל בתוך ה... זאת גבעת הקברים.
אחר כך בסדר? שואבים אותם ומעלים עם החמור. אוקיי, בואו נמשיך בבקשה. יש, אני לא יודע בדיוק מה יש היום. אני אגיד לך, עם מאוד צרים זה חצי מזה. אתה רואה שזה מקווה טהרה שהיה מקורה? בקיצור, זה מקווה שהיה מקורה. למה הוא צריך להיות מקורה? שלא תהיה התאדות, שלא יתפתחו עצות ואפשר לטבול באינטימיות. אני לא מבין. פה אתם רואים בור מים נוסף שגם הוא היה מקורה. רוב הבורות הם קטנים. בור אחד גדול יצא לנו לראות. חבר'ה, אנחנו ממשיכים. כל מי שנמצא מתקרב אל הארמון הפרטי של הורדוס, הארמון הצפוני, יציג תעודות, יראה הזמנה. ויזה. כן? תראו, אותו טיפוס, עם הלוחות האלה המעוצבים, בטיח מוחלט. החמורים נושאי נודות המים שעלו מהשורה העליונה, מקבוצת 8 בורות, הגיע לכאן, ומכאן הזרימו מים אל הבורות השונים, כולל הבור הגדול. ואם יש בור קרוב, אז אפילו מתעלה שהייתה מכאן, כבר מילאו את הבור. שער המים, ותראו מה כתוב באנגלית? זה ווטרגייט. ווטרגייט. חתום ניקסון. קצת מתרחק. להיצמד לקירות, רבותיי. רק שתדעו שיוספיוס פלביוס כך ניצל. הוא היה האחרון והוא לא רק את עצמו. לא פה. לא, זה לא פה. לא, אבל במערה ביודפת. כן, כן. ככה הוא ניצל. הוא היה האחרון ולא ירד, הוא לא רק את עצמו. שימו לב. חפירות של ידין גילו כאן יוספיוס פלביוס. 12, או בין 11 ל-12 חרסים ועליהם שמות. ביציאה מהמוזיאון ראיתם אותם. והיו שמות. כמו יואב, יואב, העמקי, בן הנחתום, בן יאיר. זה הצית את דמיונו של ידין, והוא כתב שייתכן שכאן נעשתה הגרלה האחרונה, הגרלה של אותם בני משפחות שכבר שחטו והרגו את משפחותיהם, היו צריכים לבחור ביניהם 10 ולהרוג אחד את השני, והאחרון יתקע את החרב בליבו ככה. התאבד. בקיצור, הוא אומר שזה חדר הגורלות, כך זה מכונה עד היום. חרסים התגלו כאן גם מעבר לקיר, גם כאן. עכשיו, בקטע שיוספוס מספר עליו, כתוב לאחר מכן בחרו בגורל 10 אנשים במספרם כדי לשחוט את השאר, ולאחר שהללו ביצעו את הכל ללא רתע, הפעילו אותם חוקי גורל בינם לבין עצמם, שאותו שיפול עליו הגורל ישחוט את 9, והוא יהרוג את עצמו לאחרי כולם. אבל הוא מדבר פה בפירוש על 10, וידין גילה. בפרסום אחד כתוב 11, אבל בפרסומים מדעיים רציניים כתוב 12. וכנראה שאולי חרס אחד כתובת לא ברורה. אבל גם 11 זה יותר מ10. וחוקרים בצדק יגידו, רגע, רק שנייה, כתוב כאן שמדובר בהגרלה של אותם ששחטו את בני המשפחות או התכוונו להתאבד. אולי זה תורנות שמירה, אולי זה תורנות לקראת חלוקת מזון כזאת או אחרת, או לתורנות אחרת, או לא יודע, משהו שקשור במפעל הפיס. אנחנו לא יודעים. וצריכים להיות מספיק הגונים קודם כל עם עצמנו, להגיד ששמות התגלו, וביניהם השם בן יאיר, מה זה מבטא? אנחנו לא יודעים. אז זהו, עכשיו ברור לכם שאם תיירים מגיעים, אין מצב שמישהו ידלג על הפינה הזאת, ואין מצב שיוותרו על הפרשנות שנוח להיאחז בה או להציג אותה. אבל כל זה בבחינת משאלת לב, ולא בבחינת הוכחה של ממש. בגלל זה שמו כאן רק 10. או להציג איך נראה השטח לפני החפירות של ידין. הוא מצא כאן גלי אבנים. מצדה מכוסה בגלי אבנים. תסתכלו כאן. פה השאירו לנו פינה לא מטופלת. מה עושים? מתחילים להרים אבנים עד שמזהים באיזשהו מקום משהו שדומה לקיר. אישה נכונה, מכובדת. אני מכיר עוד מקומות שעשו כך.
ממשית, גם רואים, כשעולים על המגדל או המגדלים, רואים גלי אבנים. ובמקומות אחרים רואים בתים שנחפרו, חלקם שהוחזרו. בדיוק, אז מה שאתם רואים כאן זה קיר שהתגלה אחרי שהסירו את המפולות ואת גלי האבנים, ואז ניתן להוסיף אבנים רק לצייר את הקו, קו השחזור. זה עושה את העסק קצת יותר פשוט, וגם לוקח זמן, ופתאום מתחילים להתגלות סמטאות, רחובות, מחסנים, וכל האגף הזה מחסנים. זה אגף המנהלה, כך הוא נקרא, וזה מגדל השמירה. בואו נראה איזה מחסן. אני אחזור, אם יהיה צורך אני אחזור פעמיים, ואם לא, אז עדיף אפילו פעם אחת, אם ילך. תראו, ברגע שיש אולם מלבני מאורח כזה, מקובל לראות במחסן. זה לא משהו למגורים. מה שעוד עוזר לנו זה לראות שברצפה יש שקעים, בצורת קנקני ענק, שקועים בגובה הרצפה, והם נועדו לקלוט נוזלים. איזה סוג נוזלים? מן הסתם שמן, אולי גם יין, אבל שמן. רצו לאסוף כל טיפה מהקנקנים, אם קנקן נסדק, נפל או משהו, כי הקנקנים השעינו אותם על הקירון. אז בשלושת הפיטסים, המכלים האלה השקועים, ניתן לאסוף את הנוזלים העיקריים, ויש לנו דבר דומה מאוד גם בקיסריה, אומנם מהתקופה הביזנטית. וזה קדום יותר. בואו נמשיך ונלך עם כל המרכיבים של בית מרחץ. מה שראינו קודם זה משהו מאוד... זה עם סאונה. צנוע. מאוד מאוד צנוע. וכאן לפנינו בית מרחץ משוכלל. אני רוצה להזכיר לכם מה יש בבית מרחץ משוכלל. בבית מרחץ תקני יש כמה חלקים. יש חדר הלבשה, הפודיטריום, מעבר לקיר הזה, ונראה שם פרסקו על הקירות, ספסלים שהסיגריים התקינו. הספסלים שנראה, ויהיה לי קשה לעצור שם, מבוססים או מושתתים על חוליות עמודים וכותרות שפורקו מן הארמונות של אורדוס. אז הם מאוחרים לבנייה פרטאצ'ית של המורדים. אז חוץ מחדר הלבשה שהיה שם, בטח היו איזה ארונות או לוקרים, פה עשו ספורט וזה נקרא פלסטרה. התאמנו כאן כושר, התרעננות, ויש בריכה בדרך כלל, בפלסטרה יש גם בריכה שקוראים לה או פיסקינה או נטטיו, תלוי אם היא פתוחה או מקורה. ופה יש בריכה מדורגת בצד ימין, שהייתה מקורה, אז כנראה שזה פיסקינה, זה דומה למקווה, וזה גם יכול להיות מקווה. יכול לשמש כמקווה אם יהיו 40 שאה של מים בלתי שאובים. זה לא סותר. הפסיפסים הם מימיו של אורדוס. אתם רואים כבר עמודים, חליות עמודים מימיו של אורדוס. זה כבר לא מפתיע אותם. אלא שמבחוץ ראו את זה כמונוליט. אתם מבינים מה שאני אומר? ראו את זה כעמוד. כי הטיח כיסה את הכל. הטיח לא הראה את החוליות, הטיח כיסה את החוליות. ולעמוד כזה קוראים עמוד דבוק, או אומנה דבוקה. בסדר? זה רק חצי עמוד בעצם. או פילסטר. בואו ניכנס. תיכנסו, תגיעו עד לכאן, אני מסביר שוב. מה יש בצד? פריגידריום. תראו, הרצפה המקורית מימי אורדוס, עם עריכים חתוכים וצבעוניים, זה נקרא אופוסקטילה. ועל הרצפה בצורה ברברית המורדים התקינו מושבים שמשולבים בהם חוליות עמודים מפוארים שפורקו מן הארמונות של אורדוס. כלומר, פה היה חדר ההלבשה. אתם רואים את הקירות עם מקורי, רק עבר חיזוק. הצבע עבר חיזוק, זה צבע מקורי מימי אורדוס. בסדר? והספסלים הם מתקופת המרד, ופה המורדים דווקא התקינו אמבטיה כלשהי, אז זו בריכה קטנה, שגם היא יושבת בצורה ברברית על האופוסקטילה. רואים?
התחיל כחדר הלבשה והופך להיות איזה חדר אחר בבית מרחץ שהמורדים תפעלו. מימין פריגידריום, החדר הצונני, תציצו פנימה ותראו את פרסקו. פרסקו אני חושב שלא הייתי קורא לזה סאונה. הטמפרטורות הן לא כל כך דרמטיות. הרצפה מתחממת לשיעור של 30 וכמה מעלות. זה לא ברמה של סאונה. סאונה תחפש בסקנדינביה, אני לא יודע איפה, וזה משהו אחר. מה? בקיץ הם יכלו לבלות יותר בפריגידריום, או אפילו בבריכה בפיסקינה שם. ועכשיו אנחנו מדברים על הבילוי בחדר החשוב יותר במרחץ, זה החדר שאנחנו נמצאים בו כעת, זה הקלדריום. קלדו, בלטינית, וחם. בסדר? חם. עכשיו, איך פעל הקלדריום? בשיטה שנקראת היפוקאוסט. היפו זה תחתי, קאוסט זה חימום. או חימום תת רצפתי, ממש כך. עכשיו, פה היה תנור, פה היה תנור, כל עוד הסיקו אותו בגזרי עץ, אוויר חם זרם בין עמודונים שבדרך כלל הם עמודוני חרס, שעמית בחום. אוויר חימם את הרצפה מלמטה, אף אחד לא הריח עשן, לא ידעו מאיפה בא החום, רק הרגישו שהרצפה מחוממת, ואז האוויר החם זרם דרך הלבנים החלולות האלה, שנקראות טובולי, ומכאן המילה טיוב. שמופרת. בקיר משולבות הלבנים החלולות, זה נכון גם שם, תראו לפי השקעים. משוחזר. גם הרצפה כאן משוחזרת, בסדר? וכאן עוד יש ריצוף למעלה שלא פוסק טילה. העניין הוא שגם הקירות מחוממים, גם הרצפה מחוממת, והאוויר החם יוצא החוצה דרך הרובות. כל עוד התנור פועל, יש זרימה מתחת לרצפות. חלק מהאוויר החם זורם מתחת לרצפות, חלק אחר ודי גדול מחמם דוד של מים שישב על התנור והזרים מים חמים לאמבטיה. כלומר, מצד אחד אפשר ללכת על הרצפה ולהרגיש שהיא מחוממת לשיעור של 30 וכמה מעלות, זה לא דרמטי. גם הקירות התחממו, ואז אפשר ללכת כאן או עירומים או עם בגד מינימלי, נשים וגברים לחוד, ולא ביחד. שזה יש מוסד אחר, והיו כאלה גם בארץ, רחמנא ליצלן. גמישטה. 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 גמישטה זה מעורב. לא היה בארץ. זה אתה אמרת? אצלנו מכירים בתי מרחץ, ובזיקה אליהם יכלו לפעול גם הגמישטה הזה, המוסדות האחרים בעצם. תקרא להם לופינריה. לופינריה. זה לא חשוב. אתם יודעים על מה מדובר? לופינריה זה גמישטה? לופינריה, הנשים היצאניות היו מייללות כמו זאבות. איפה הלופינריה של היום? לופוס זה זאב. לופוס, בסדר? דוד, לופין. רגע. לופין. לא, רק שנייה. זה, כך היה לפחות בפומפיי ובאפסוס. וגם אצלנו בארץ גילו מוסדות כאלה בבית שאן ובאשקלון. בסדר? מאיפה שאתה בא? אתה שירות בתי הבושת אתה שלנו. זה שהייתה בטבע ומצאו את הקברים של הילדים רגע. איך שהם תינוקות. רק שנייה, אני רוצה להשלים את המשפט, כי זמננו קצר. דבר על הנושא הזה בלבד. רק שנייה, אחר כך. אחרי שנהיה למטה, לא אכפת. תראו. פה, בתוך נישה, הייתה אמבטיה. רואים? רואים? אלה הגבולות של האמבטיה. כל מקום שאתה הולך היה אמבטיה. לא יודעת, כמה מצווה צריך. מחנות משני צידי שביל הנחל ונחל מצדה. רואים את הדייק שמטפס על הר
שלוחה, רואים את הדייק, נכון? כן. איפה? שם, ימינה. רואים את שלושת המחנות, המחנה המשוחזר, מחנה א', מחנה ב', על יד החורשה, מחנה ג', יותר קרוב אלינו. רואים את הדייק ואת המגדלים, רואים את שביל הרץ, שאני אומר לכם, הוא מסלול טיול משובח. אפשר לרדת אותו. אפשר להזמין אותו, לעשות לנו סיור שם פרטי. מומלץ ביותר, ונעשו את זה בהזדמנות. אפשר לאמץ אותך כמדריך לשם? קצת יותר קשה משביל הנחש, זה לא סיפור, וכולם יכולים לעשות את זה. שביל הרץ, באמת. זה נורא. התעללו בדגם הזה, כאן היו שורה של עמודים במרפסת הזאת, ומישהו חיבל בהם ולקח חלק. בכל מקרה, אנחנו בשן סלע צרה בחלק הצפוני של הצוק של מצדה, ועליה אורדוס בנה את הארמון הפרטי שלו. מי שנכנס הנה נכנס כבר לאזור המגורים והארמון הפרטי של אורדוס. הייתי אומר אורדוס והאורחים המקורבים אליו ביותר, אלה שהגיעו איתו ביד או עם צטלה, ממש. והארמון הבנוי על שן סלע נתמך על ידי קירות אדירים, קירות תמך, הוא בנוי כולו מוחצן, כלומר פונה אל הנוף. וכבר אתם תפסתם שיש לאן לפנות. ראיתם את הרי מואב המדהימים, את ים המלח, את עין גדי ומדבר יהודה. וכל הדרגות העליונה, התיכונה והתחתונה משופעים בעמודים שאפשרו לצפות ולהשקיף אל הנוף. איפה הוא ישן? פה הייתה המיטה שלו? לא בטוח שכל האורחים של אורדוס גם יצאו ממנו. אבל זה אזור המגורים, בסדר? זה חדר המגורים, זה הדגם שחבל שמחבלים בו. בואו נראה רגע את המרפסת המעוגלת. תתקרבו רגע ותשקיפו אל הדרגה האמצעית. שימו לב, המרפסת המעוגלת הזאת זה חיקוי לאיזה וילה ברומא, וילה על גדות הטיבר שנקרא וילה פרנסינה. ומן הסתם הוא קיבל ידע מן הרומאים שעזרו לו לעצב את הדרגות השונות, וכאן היו כמובן עמודים. ומה שמעניין שהוא חופר תעלות, ואנחנו מבינים שהתעלות האלה שעליהם הניחו לוחות עץ נועדו לבודד לחץ אופקי. יש מצבים כאלה. אם בונים בנייה כבדה כאן, אז יש רכיב אופקי ללחץ. יש רכיב אופקי, הוא יכול למוטט את קירות התמך. המהנדסים שלו עשו כאן חציבה לעומק וכיסו בלוחות עץ כדי למנוע רכיב כזה. ככה אנחנו מבינים את זה. אם יש כאן מהנדסים, תגידו אם זה סביר. יפה. אז כאן נראה את לוחות העץ גם בדרגות האחרות. אני מציע שנראה את הדרגה התחתונה שהיא היפה ביותר, המפוארת, וחייבת ירידה במדרגות, ורק מי שרוצה לחזור גם יעלה. קדימה מחויר בצורת חריצים, קוראים לזה קנילורות. קנילורות? קנילורות. נכון, יכול להיות שזה היה מצויר יותר או שרק היה נדמה לי? היה מצויר יותר. לא, זה אורגינל. אורגינל. לא, אבל היו יותר... אתה יודע מה? אני מניח שכן. אני מניח שכן, אבל נתייחס למה שרואים. איך הצבע? לא, זה חדר אורחים, חדר אורחים מפואר, עם תצפיות לנוף.
אפשר לעשות כאן נשק הורדוס עלה וירד את כל המדרגות במו רגליו. כולם הגיעו? לטפט? כן. מי שלא יגיע לא ירד. כן, נשק לא ירדו כולם. זה המצב, הסיור לא נחשב להם. נכון, לא שמים להם וי. זהו, חלק לא החתמה על ירדו. דפי נוכחות בסוף. פה, במפלס הזה. אנחנו בדרגה התחתונה של הארמון. היו 3, לא? היו 3 דרגות. דרגה תחתונה מבחינת הגובה, לא מבחינת ה... כשאנחנו נגיע לדרגה התחתונה, אתה תישאר לבד להדריך, אני חושב, לא יישארו פה אנשים. אנחנו פה שם. אנחנו פה. כן. הדרגה התיכונה מעל ראשנו, שם היה מבנה מעוגל, זה נקרא טולוס, וכולם שימו לב שפע של חלונות אל הנוף. לפתוח מעגל. מה זה הסיבים האלה עם המתכת שלנו? שמו אותם עכשיו? אם זה מתכת, זה עכשיו. זה כל מיני חיזוקים, תמיכות, חיזוקים, זה מודרני. עכשיו אני רוצה להגיד משהו. תראו, הורדוס כדרכו רצה להשיג אפקטים מרהיבים באמצעים פשוטים. מה המשמעות? הוא רצה להציג עמודים מונוליטיים מפוארים שמזכירים עמודים יווניים או רומיים, לא חשוב, עם חריצים, עם כותרות קורינטיות. הקורינטית הזאת היא לא קורינטית מרשימה במיוחד, אבל זה הדגם עדיין קורינטי, רואים? פיסל אותם באבן חול רכה, גם את החוליות ייצב באבן חול רכה. זה תצורת סמרה, זה לא בדיוק האבן הנובית, אבל זה סוג של אבן גיר. זה לא דולומית? לא, הגיר יותר חזק מהדולומית. לא, במקרה הזה זה אבן גיר שיש בה הרבה מרכיב חולי. נקרא תצורת סמרה. מוצאים כאלה באזור יריחו, והוא יכול היה לעצב איתם כותרות וחוליות עמודים, לצפות אותם בטיח ולחייר את הטיח, לאבד אותו בצורת חריצים, ולחריצים האלה קוראים קנילורות. מה רואים אנשים מבחוץ? הם רואים עמוד מפואר, מונוליט, והכותרת צבועה, בדרך כלל צבועה, ולעיתים אפילו בזהב. כל זה מאותר בפרסקו. תראו, זה משהו מהמם. אגב, זה היה מקורה. כל הקומה מקורה. איפה זה? שם זה חור באמצע. זה היה מסביב? בואו נראה. איפה? אוקיי, אבל מסביב מקורה. בסדר? המרכז זה פתוח. איפה שהעמודים. פה, איפה שאנחנו עומדים נראה. אבל איפה שכאן, כל הקירות. רגע. זה היה כאן, מסביב. רגע, עכשיו תראו. גם כאן אתם רואים איזה שריד מקורי. הנה פה. רואים? רואים? על הטיח. תסתכלו כאן ותראו שרידים של קנילורות. רגע, אלה זה... וכאשר מורחים טיח על כל החוליות ועושים חריצים, רואים את זה כעמוד אחד שלם. פה מסביב גם ציורים מרשימים, אבל זה לא אורגינלי. פה פרקו את כל החלקים האלה של בדיוק, ושמו אותם במוזיאון. ושם שרדו הציורים המקוריים, אולי... שמו אותם בפרגמון. לא, ראינו אותם. ראיתי, די, תגיד לה פרגמון, היא שמה אלופה בפרגמון. כן, שלמית אלופה בפרגמון. פרגמון זה ברלין. כן, גם במצרים. מדברים ביידיש והיא פורחת. טוב, עכשיו תראו. כאן האומנים הרשו לעצמם לשחזר את הציורים, כי זה לא הקיר המקורי. לא מקובל לשחזר על הקיר המקורי, אבל אם קיר שאיננו מקורי, שחזרו ציורים, על פי מה שהתגלה, אתם רואים, לזה קוראים אגב חיקויי שיש. איפה המקורי נמצא? במוזיאון. המקורי במוזיאון. ראינו את זה. פלטות שהורידו... כן, כמה כתוב פלטות. לא, יש שם שחזור, אני לא בטוח של כל הקיר, אבל יש שם שחזור. ועוד דבר, פה התגלה בית מרחץ קטן שלא חפרו אותו, והוא ממש פרטי של הורדוס והמשפחה. לא חפרו, אפשר לרדת עליו במדרגות, וכאן גילו 3 שלדים, או 2 שלדים וצמא של אישה.
זו הצמה. והצמה שראיתם. זאת המטפלת של אורדוס. ואותם השלדים שהתגלו כאן הובאו לקבורה ממלכתית בגבעת הקברים תחת השם מגיני מצדה. איגו את שביל הנחש. חצי שעה? בערך, כן. איפה הרחבל? אז אנחנו מפקדים. אני גם מגורי הקצינים, תראו כאן את העמודים בחזית, את הפרסקו על הקירות. חרץ קדימה! פה, פספסתי משהו, מה? אני לוקח זמן. 3:46 עכשיו. 3:46? כן. תעמדו רק רגע, תעמוד.